טוב לכולם. סליחה שהתעכבתם עד חצות הלילה, אבל השכר שלכם רק עלה בשמיים, אז לא לדאוג. לא חיכיתם לי בחינם. כל דבר בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא רושם צ'קים. אבל הצ'קים שלו זה לא חתיכת נייר. זה צ'קים עסיסיים, מסיביים. ויש לנו גם אורחים מהארץ. טוב, ברוך השם. אנחנו סיימנו בשבוע שעבר פרשת דברים, שזה כביכול הפתיחה לספר דברים. ספר דברים 37 ימים לפני פטירת משה רבנו, בעצם זה צוואה של משה רבנו, מסכם את כל התורה. 200 מצוות מהתורה נכנסו רק מהספר הזה, מהסיום של משה רבנו, יש 200 מצוות שנכנסו רק מזה. הפרשה הסתיימה, כידוע לכם, אחרי תשעה באב, מתחילים שבתות של נחמה. מה פירוש? אנחנו היום יום רביעי, ותשעה באב יום ראשון היה, וזה היה בדיוק השבת חזון לפני תשעה באב. אבל השבת הבאה אנחנו קוראים שלוש הפטרות של נחמה. נחמו נחמו עמי, כביכול שחורבן הגדול הזה של בית המקדש עוד יהפך ליום של שמחה, כן? הימים האלה, חז"ל אומרים בגמרא, יהפכו לימי שמחה, לחגים. אבל ההפטרה שקוראים לפני תשעה באב, חזון ישעיהו בן אמוץ. מי זה ישעיהו? הוא חי לפני 2600 שנה בתקופת המלך חזקיהו, אשר חזה על יהודה וירושלים. הוא חזה גם על... היה אז שתי מדינות, יהודה וכל השאר. אז הוא חזה על כולם, הוא היה נביא שמקובל על כולם. בימי עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיהו, מלכי יהודה. ארבעה מלכים. ארבעה מלכים התחלפו, והוא היה עדיין הרב הראשי, הנביא. והוא, בתקופת המלך חזקיהו, שהיה המלך הכי צדיק, אולי מלבד דוד המלך, הוא המלך הכי צדיק שהיה בהיסטוריה. מבחינת עם ישראל. אבל מה נעשה? רצה השם, מסיבות כלשהם, שיהיה לו בן רשע, מנשה. והוא היה לו רוח הקודש, כלומר הוא ראה בנבואה שעתיד להיוולד לו ילד רשע. אז הוא אמר, אני מעדיף לא להתחתן, לא להביא ילדים, למות רווק, בלי כלום, העיקר לא להביא את הרשע הזה לעולם. היום בימינו זה לא כל כך חוכמה. אם יש איזה אחד שעכשיו נאמר, אמרו לו, יש לך סיכוי גבוה מאוד שהילדים שלך יהיו מונגולואידים, או דאון סינדרום, או כל מיני דברים כאלה שאנשים לא רוצים, פוחדים מזה, כן? אז כיוון שכך, יש הרבה אנשים, אם היו יודעים מראש, כלומר שזה רץ אצלם במשפחה, שזה גנטי וכו', אז היו אומרים, טוב, אני לא רוצה ילדים. עדיף לא להביא ילדים מאשר לקבל את כל הסבל שבא יחד עם זה, כן? למרות שזה טעות, אנשים לא מבינים שילדים, בטוב וברע, כל דבר זה תיקון משמיים, לטובת האדם. וזה גם כבוד גדול לגדל ילד אוטיסט או דאון סינדרום, כי זה לא אנשים רגילים, זה צדיקים גדולים שיש להם תיקון קטן פה בעולם. אז זה גם כן כבוד גדול לגדל צדיק כזה, אבל אנשים לא מבינים, רוב העולם רוצה חיים קלים. הרבה שנולדו להם כאלה ילדים, לצערנו, מיד התפטרו מהם, נתנו אותם לאימוץ, מסרו אותם למוסד. אז אדם כזה יעדיף לא להביא ילדים לעולם. אבל מה, איך אפשר שגבר יחיה 50 שנה, נאמר מהיום שהוא נהיה הגבר, אחרי בר מצווה נגיד, עד יום גיל 70 שמת? מה, 70 שנה יחיה בלי לעשות עבירה? איך, אין לו אישה, לא מביא ילדים? לא היה כמו היום אמצעי מניעה וכל הדברים האלה. אז מה בן אדם? אז בן אדם צריך לגזור על עצמו לא להתחתן. וזה לא אנשים שהולכים עושים עבירות עם נשים, זה אנשים הכי צדיקים בהיסטוריה, שלא חטאו מהם. זה לא, המלך חזקיהו, כתוב שבזמנו לא היה ילד בן שש שלא ידע את כל התורה. ילדים קטנים היו יכולים להסתכל על כתמי דם, לדעת אם האישה נעידה או לא. מי יודע, היום רוב הרבנים בעולם לא יודעים את זה. ילדים היו יודעים את זה. הוא לקח חרב, אמר מי... שלא יעסוק בתורה ולא יהיה חכם, ידקר בחרב. זה ההלכה? מה, מי שלומד תורה צריך גזר דין מוות? גזר דין מוות מקבלים על חילול שבת. גזר דין מוות מקבלים על משקף זכר. גזר דין מוות מקבלים על עבודה זרה. יש דברים, על רצח. יש עבירות חמורות בתורה שיש עליהם גזר דין מוות. חנק, שריפה,
סייף, שזה חרב, וסקילה. אבל לא כל עבירה בתורה יש עליה עונש מוות. אדם שגנב, אין עונש מוות. כן, יש דברים שאין עליהם עונש מוות. אז מראה למה פתאום המלך פתאום יניף חרב, מי שלא יבוא לישיבה וילמד כל יום כך וכך שעות, ידקר בחרב. המלך הוא מעל החוק. תזכרו את הכלל הזה בעם ישראל. מלך הוא מעל הסנהדרין. אם המלך מחליט עכשיו גנב להרוג אותו, אי אפשר לצייץ. בוא הנה אתה, מה הורגים עכשיו? מה, אני סך הכל גנב. מתי הורגים גנבים? אני החלטתי. למען יראו ויראו. מלך זה מעל החוק. ממילא אם המלך החליט להפחיד את העם על ידי שתופס איזה אחד צעיר לעזאזל, כדי שכולם ילמדו לא להיות גנבים, הוא ראה שרבו הגנבים, בדרך כלל נותנים עזרה, לא ישר הורגים. אומרים רבותיי, נמאס לי מהגנבים. עוד אחד שיתפס פה גונב, אני קוראת לו את הראש. אז ממילא הגנבים נכנסים ללחץ. עד עכשיו, נו, גנבנו 20 פעם, פעם אחת תפסו אותנו, שילמנו כפל. אבל עכשיו אין יותר כפל, מה? מיד קריטת ראש, אז ממילא הרבה גנבים פרשו. מה המקצוע? מלך יכול לעשות את זה. אז ממילא הוא עשה את הגזרה הזאת, והוא מסרב להתחתן, ולא עושה עבירות. וכל הנשים היו מתות שהתחתן איתם, מה? מלך, צדיק, נאה, נחמד, חכם, כל המעלות. אמר, אני אסבול כל החיים בלי אישה, ולא יעשה עבירות כמובן, לא כמו היום, היום חילוני אין לו אישה, הולך עושה עבירות לצערנו הרב. מה, הוא מבין בכלל שזה עבירות? אדם שיש לו חברה חודש ומתפטר מנה, אחר כך עוד חברה, או שסתם איזה, הזדמנה לו איזה אחת פרוצה, הוא אפילו לא במודע שלו בכלל שהוא עושה עבירות. מה עשיתי? מה, אני לא בן אדם רע, ככה הוא חושב, הוא לא יודע שזה איסורי קראת ודברים הכי קשים שבתורה. הוא לא מבין מה זה זרע לבטלה, הוא בכלל לא מבין את הדברים האלה. איפה לימדו אותו את זה? בבית ספר גורדון לימדו אותו, השפן קיבל נזלת. מה לימדו אותו? מה לימדו אותו שזרע לבטלה זה רצח? מה לימדו אותו? אז ממילא אחד כזה עושה עבירות, אז זה מרגיע לו את היצר הרע מדי פעם, למרות שזה טעות, כי אדם שעושה עבירות, היצר הרע שלו רק מתגבר. אנשים חושבים שאם אני אעשה פה ושם עבירות, אפילו שאני לא נשוי, ממילא אני ארגע לי היצר הרע לעוד איזה כמה שבועות. זה לא נכון. כי הגמרא קובעת לך עובדה במציאות, עבר קטן באדם. יש עבר קטן באדם, הגמרא אומרת. המרעיבו שבע והמשביעו רעב. מי שרוצה להשביע את עבר המין שלו, והולך וחושב שכמה שיעשה יותר הוא יהיה יותר רגוע, להפך, התאווה שלו הולכת ומתגברת בדיוק כמו אצל נרקומן. זה מתחיל בסמים קלים, אחר כך קצת יותר תדיר, אחר כך כל שעתיים, אחר כך זה כבר לא מספק אותו, אז הוא עובר לסם יותר קשה, ואחר כך גם זה, הוא מתחיל יותר ויותר ויותר, עד שמתחיל להגיע למחתים, ועד שכבר אין לו מקום בגוף להזריק יותר, לא נשאר לו וריד אחד בלי חורים, ומתחיל להזריק בתוך העיניים. זה מציאות. ממה זה התחיל? מהאישון הראשון. כולם התחילו באישון עם החבר'ה, תהיה גבר, בוא, תנסה, עזוב, נו, החיים גם ככה מלחיצים. מה אתה עכשיו כזה, נהיית יורם? תהיה קול. קול, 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 גמרו לו את החיים. עולם הזה ועולם הבא וההורים שלו וכולם נפלו והשם ירחם. יש כאלה מיליונים בעולם, מיליונים. אין שבוע שלא מת ילד יהודי מזה, אין, מהמחתים האלה. רק ממה שאני שומע אני יכול למלא יומן. אחד מצאו שבוע שעבר בברוקלין קומה. המוח שלו שרוף מההירואין, שרוף גמור. זהו, לא מתעורר. כבר עבר שבוע, יכול עכשיו שנים לשכב כך. זה מה שלא מלמדים. הם היו מראים לילדים האלה בבתי ספר את אני פעם הייתי באיזה קונבנשן בבית מלון, אז היה שם בתוכנית על נרקומנים שמכורים להירואין. איך שראיתי את זה, אמרתי, אני חייב להבין מה זה ההירואין הזה. ישבתי שם חצי שעה וספיתי בתוכנית. מראיינים שם אנשים, מראים לך איך אנשים בקור של 20 מתחת לאפס, בקור שיש להם בגדים, הם הומלסים. הם עומדים בתחנה דלך עם כוס, אוספים קווטר אחרי קווטר, מטבעות. איך שנהיה להם הזה, הם רצים מהר לקנות,
ככה מזריקים, יש להם עוד 3 שעות מנוחה, כביכול הגוף נרגע, ואז עוד פעם עומדים 3 שעות כמו כלבים, קופאים בקור ומקבלים ביזיונות, בשביל להחזיק מעמד עוד כמה שעות. איזה נורא החיים של האנשים האלה. כל הגוף סימנים כחולים, רזים כמו מקלות, כל לילה יושנים בחור אחר. ואנשים שפעם היה להם עסקים, פעם היה להם משפחות, חלק יש להם ילדים, לזה הם יידרדרו. אם ילד בגיל 14, בגיל 13, היה מקבל בבית הספר לראות את זה כל שבועיים, שלוש, איזו תוכנית כזאת, היו מכניסים לילדים כזאת טראומה, לא היו מסכימים בחיים לגעת בסמים. היו רואים איך בן אדם גומר, רק המפגרים היו נוגעים בזה. בעיה שהיום הם לא מבינים מה זה. כשהם מבינים, ברוב המקרים כבר מאוחר. אז מה קרה פה עכשיו? נחזור לעניין שלנו. אז המלך הזה חזקיהו, הוא היה צדיק, הוא גזר גזירה. בזמן שלו, הוא העדיף לא להתחתן. שלח לו הקשבחות המלך, את הנביא ישעיה. ישעיהו בן עמוד, זה הנביא שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אמר לו, תתכונן, הגיע זמנך למות. הוא אומר, מה? מה עשיתי שמגיע לי למות? אני מסרתי נפש שכולם ילמדו תורה. הוא אומר, לא על זה. על מה? על זה שאתה לא מתחתן ומביא ילדים לעולם. אומר, הקדוש ברוך הוא לא יודע שאני גזרתי על עצמי איסורים בלי אישה כדי לא להביא את הרשע הזה לעולם, זה שעתיד להיוולד ממני. אמר לו הנביא, שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, אין בה יוצא מן הכלל לכל אדם ואדם שיעשה לעצמו חוקים משלו. זה החוקים לכולם. ברור, והוא נאמר לכל היהודים, מי שיהיה לו ילדים צדיקים מה טוב, מי שלא, זה מה שהשם רצה. השם יש לו סיבה, הוא רצה לשלוח לך את הנשמה של הרשע הזה. הוא רצה שתגדל אותו, הוא רצה שתחזיר אותו למוטב, שתחזיר אותו בתשובה את הילד הזה. מגיל קטן הוא גנב, מגיל קטן הוא אלים, מגיל קטן הוא מרמה ומתחמן ועושה כל מיני דברים לילדים. שמו אותו בבית שלך, שתעשה ממנו בן אדם, שתכניס אותו לישיבה, שתשלם עליו, שתתפלל עליו, שתפקה עליו. מה אתה בורח מאחריות? אז במילא, הוא מיד הבין שהוא טעה, חטאתי להשם, מיד התחיל להתפלל, בכה, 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 בכה. אמר לנביא, תתפלל גם שהשם יסלח לי ותיתן לי את הבת שלך לאישה. והשם באמת הסכים, הוסיף לו עוד 15 שנים לחיים ונתן לו את ביתו לאישה. תראו איזה נביא צדיק. למה הנביא צדיק? מי יגיד לי למה? למה הנביא צדיק? מי לא ירצה שאשתו, שהבת שלו תהיה נשואה למלך? כל רשע ירצה כזה דבר. נכל רשע אלינו. נביא כזה צדיק, הרב הראשי, שיודע עכשיו אני אתן את הבת שלי לאיש הזה, מה אכפת לי מי הוא? הנשיא, המלך, מה אכפת לי? אבל הוא כבר אומר לי, אני ראיתי בבירור שעומד להיוולד לי ילד רשע. זאת אומרת, הנביא יודע שעל ידי זה שייתן את הבת שלו למלך לאישה, בעצם יצא לו נכד רשע. יכול להגיד לו, תשמע, זה שאני התפללתי בשבילך שיהיה לך עוד חיים שתוכל להתחתן, זה לא אומר שאני צריך להפיל את הבת שלי לבור. אבל אלה היו אנשים צדיקים. הכל היה לשם שמיים. נתן לו את ביתו לאישה, ואכן נולד המנשה הזה. ואכן המנשה הזה נולד, שב שם, זה מפריע לי. אתם שומעים? אז הבן שלו נולד, מנשה, ובאמת נהיה רשע. אחרי זה הוא נהיה מלך, 60 שנה הכתיע את כל העם. 60 שנה, תאר לך, עכשיו שמו לך את טומי לפיד, ראש ממשלה, 60 שנה. יש לך אסון יותר גדול מזה? 60 שנה? שנתיים, שלוש, סבלו אותו, עד היום יש טראומה ממנו. זה דבר שלא נתפס בשכל. זה, והוא נבח, נבח בלי סוף, עשה קצת נזק, ועבר מן העולם. אבל הוא עשה נזקים גדולים, שם פסלים בכל הארץ, נורא והיום. זאת אומרת, זה לא היה סתם איזה ילד רשע, ברח מהבית ונהיה חילוני, לא. אחד שהשפיע לרעה על כל העם, מחתיא רבים, אסון. גדול המחתיאו יותר מן ההורגו. היום בא אליי איזה אחד שהוא גרפיקאי בחסד עליון. הוא מעצב פליירים, אבל לא פליירים פשוטים שכל ילד יודע לעצב היום עם המחשב. הוא מעצב נייר משובח, ממש אומנות. ובאים אליו, למשל, הזמנות לחתונות של עשירי תבל. עשירי תבל.
אנשים ששווים עשרות מיליארדי דולרים, ראו את ההזמנה שהוא עשה לאיזה עשיר, אז הם מקנים. הם גם רוצים כזו הזמנה על נייר משובח, עם ציורים מדהימים וכל מיני. אז הוא עושה, כן, מתפרנס מהאומנות שלו. אז הוא אוהב אותי מאוד, הבחור הזה, כי הוא היה לו תקופה קשה בחיים מבחינה רוחנית, ואז הוא הכיר אותי וחזר בתשובה חזק, והוא אמר לי, אני כבר לא מדליק כלום, שום טלוויזיה, שום כלום, שנתיים רק אני שומע כל יום הרצאות, אין לי מחסור לכלום, לא רוצה רדיו, לא רוצה ספורט, לא רוצה סרטים, הייתי יושב כל יום, רואה כמה סרטים ביום, החיים שלי היו מאוד רקניים, מאז שגיליתי את ההרצאות, אני עוד משלים את ההרצאות של השנים. עוד לא גמרתי את הרשימה. אין לי שום רצון, אין. המצב, הוא אומר, שומר אשתו ראתה, את השינוי שלו בארץ, בחיים, היא לא מאמינה, שהוא באמת השתנה מקצה לקצה. קיצור, נקצר בסיפור, למה אני פתאום נזכרתי בו עכשיו? היום הוא היה אצלי, בא אצלי, הוא עובד בברוקלין, אז מישהו הביא לי תפילין מארץ, אמרתי לו, אתה במילא בא לאזור, אני חייב זוג איזה, זוג היום, שאני חייב למסור אותם לאיזה יהודי. אז הוא בא אליי הביתה, והתחלנו לדבר, ואז הוא אמר לי, תשמע, אני יש לי חלום. מה? החלום שלי שאחד המיליארדרים האלה שנתנו לי עבודות, שאני אצליח לקשר בינך לבינו, שהוא ייתן לך לא כסף קטן, ממש הרבה מיליונים, כדי שאפשר יהיה להחזיר איזה מיליון יהודים בתשובה. זה החלום שלי, אני רוצה לעשות את זה לשם שמיים. אני רוצה שתקליט לי קטע, אומר לי בטלפון, תקליט לי קטע קצר, שאני בפעם הבאה יישב עם אחד המיליונרים האלה, או המיליארדרים, יותר נכון, למשל, הוא סיפר לי על אחד שהוא היה אצלם לפני כמה ימים בבית, יש להם בית הכי גדול באמריקה. כמה אתם חושבים עולה הבית? 500 מיליון דולר. בהמפטונס, בית בגודל של עיר. מגרשים, בריכות, על חוף הים. בית שאפשר להכניס שם פלוגות שיגורו שם. חוץ מהבתים האחרים שיש להם במנהטן, במקומות הכי יוקרתיים. אנשים שהם לא יודעים מה יש להם אפילו. מדבר איתך על כאלה אנשים. אומר, אני אין לי הרבה זמן לדבר עם האנשים האלה. זה אנשים שכל הזמן הראש שלהם בעולם אחר, בעניינים, בעסקים, כל רגע טלפון, כל רגע עורך דין, כל רגע נכנס. אני צריך בשתי דקות לסגור עניין. מה? ואני לא דברן גדול. תקליט לי קטע. שאני אגיד לאנשים, שמע, אני יכול עכשיו לדבר, עזוב, בוא רק תשמע שתי דקות סרט. מה עכשיו אתה אומר? אתה עכשיו בא לפני מיליארדר, שגם ככה הפתיל שלו קצר, אין לו הרבה סבלנות, אתה רוצה שהמיליארדר הזה יתחיל לתת צדקה במקום לשטויות שהוא נתן עד היום, ספר לי למה הם נותנים כסף, לא יאומן כסופר. ספריות, אוניברסיטאות, אבל אבלים. מה אמרתי? אמרתי ככה, תגידו לי אם אמרתי טוב. אמרתי, אם היה בא אליך יהודי עשיר יקר, לפני השואה, בא אליך אדם, אומר לך, תשמע, אני יש לי קשרים עם ממח שימם הנאצים האלה, אני יכול להציל יהודי $5. כמה כסף שתיתנו לי? כל $5 מציל יהודי. 6 מיליון כפול $5, 30 מיליון דולר, כסף קטן של העשירים האלה, מרוויחים את זה בשבוע, כן? אז אני אומר ככה, אם עכשיו יבוא אליך לפני שואה אז נגיד, או בשואה חדשה לא עלינו, ויבוא אליך מישהו ויגיד לך, הנה הזדמנות שלא תחזור, תרשום לי עכשיו צ'ק 30 מיליון דולר, כל היהודים משתחררים, כל סוגרים את המחנות, סוגרים את הגטאות, חוזרים לבתים, נגמר, אין שואה. יש מישהו שהיה מהסס אם לרשום את הצ'ק, אדם ששווה מיליארדים. אומרים לו, תן 30 מיליון דולר. גם ככה חצי מזה הולך למיסים, אז זה בעצם חצי. אז בעצם ב$15 מיליון הוא מציל את כל עם ישראל מקליה. 6 מיליון, זה שליש מהיהודים בעולם. התוכנית הייתה לחסל את כל ה$18 מיליון. גם בארץ, גם במצרים. אז נגיד שכל ה$18 מיליון בסכנה. נכון? ואתה צריכים עכשיו להציל אותם, זה $90 מיליון. תוריד את המס, $45 מיליון, אתה מציל 18 מיליון יהודים. עכשיו, אני קיצרתי בסרט, אני רק הסברתי את העיקרון. $5 ליהודי, $30 מיליון ל6 מיליון, אפשר היה להציל. האם היית מסכים, יהודי יקר? ודאי שכן. בוא תשמע מה התורה אומרת. התורה אומרת,
שלרצוח גוף זה עבירה חמורה מאוד, עם עונש מוות, לרצוח את הנשמה זה עבירה פי מיליון יותר חמורה, שנאמר גדול המחטיאו יותר מן האורגו. מי שרוצח את הנשמה של היהודי, מוריד אותו מן הדרך של הדת, הופך אותו לחילוני, נחשב לו אבון פי מיליון יותר גרוע מזה שהרג בן אדם. אף על פי שלהרוג בן אדם זה עונש מוות, זה מהעבירות החמורות שבתורה. גדול המחטיאו יותר מן האורגו. כל העבירות שיעשה אותו יהודי ובנה ונכדה ועד סוף כל הדורות, הכל בא לו לחשבון של אותו אחד. אם זה לצד שלילי ככה, לצד חיובי עוד יותר טוב, על אחת כמה וכמה. אם לקחת רשע והפכת אותו לצדיק על ידי הכסף שלך, הוא נהיה צדיק, ועכשיו כל מצווה ומצווה שהוא יעשה לנצח נצחים עם כל הצאצאים שלו, הכל יבוא לך לחשבון. $5, למה $5? כי בשביל להחזיר חילוני בתשובה אני צריך לתת לו 5 דיסקים. דיסק באמריקה דולר, בארץ $1.20. יש לנו את המכונות, קנינו את המכונות, יש לנו מתנדבים, אנשים, אז הם מעלים לנו את העלות. אנחנו עושים פי 2.5 יותר דיסקים בכסף של פה. פה אתה משלם לחברה פרטית. גם זיל הזול, מה זה דולר? עם הדפסה צבעונית ועטיפה ועד הבית, משלוח. זיל הזול. 30 שעות תורה בדולר? אתה נותן לחילוני 5 דיסקים, 2-3 DVD ועוד 2 לשמיעה באוטו, סיכוי גבוה מאוד שהוא מתחיל לחזור בתשובה, אפילו חלקית. זה כבר עדיף מכלום. תחיל להניח תפילין, מה זה דבר פשוט? שם מזוזות בבית, זה דבר פשוט? עזב את הגויה, זה דבר פשוט? הפסיק לגנוב, מה זה דבר פשוט? התחיל לאכול קשה, רק זה כבר שווה. כי הרי ממילא ברגע שהוא מפסיק לאכול טרף והתחיל לאכול קשה, אז ממילא זה כבר תגובת שרשרת. זה מתאר לו את הנשמה, האדם הוא נעשה מאוכל קשה, הוא מתחיל לשמוע דברי תורה, זה פתאום מתחיל לעבוד. כי הכל מתחיל מזה שהאדם הוא לא קשה, שאוכלים טרפות. אז הגוף מייצר דם טמא. דם שמבשר של סוס או חזיר או חמור או לא יודע מה, או נבלה, איך ייצר לך דם כשר? הדם הוא הנפש, התורה אומרת. דם זה הדלק של הנשמה. אם הדלק לא מתאים לאוטו, האוטו מקרטע, לא משנה שזה אוטו ששווה מיליון. מיליון דולר אוטו, שים לו דלק לא טוב עם חול, הלך האוטו, הוא לא נוסע. ומילא, אם אפשר היה עכשיו, יש לנו 11 מיליון יהודים בעולם. $5 על כל אחד, כמה זה? $55 מיליון. תוריד חצי שבמילא הולך למיסים, כמה נשאר? $27.5 מיליון. ואפשר יהיה להגיע לכל היהודים בעולם. אבל מה? צריכים גם להשקיע בפרסום, כדי שנצליח להגיע אליהם. לשלם לפייסבוק, לשלם ליוטיוב, לשים בעיתונים, לשים בטלוויזיה מודעות. תוסיף עוד $12 מיליון פרסומות. $40 מיליון להגיע לכל היהודים בעולם תוך חודש. מה זה $40 מיליון? העשירים האלה, אתם יודעים איזה אוניות הם קונים, איזה יכטות במאות מיליונים? לא, אתה לא תאמין, יש להם אוניות בגודל של מגרש כדורגל. אז תחשוב שאונייה אחת פחות יש לך. לא יומה, הם קונים יעלומים בעשרות מיליונים. סתם להם מה לעשות, סתם איזה בכספת. כל מיני שעונים של אספנים לפני 100 שנה, הולכים לציורים של פיקאסו. זאת אשתו של ספרה, קנתה פסל $104 מיליון. תיתן לי את הפסל הזה, גמרנו, אני חצי מעם ישראל הופך לאכול לשומרי שבת. אני יודע את הסטטיסטיקות. רק הפסל העלוב הזה, שאם הייתם רואים אותו בפח השפל, לא הייתם מרימים אותו. היינו מגיעים לכל היהודים בעולם עם הפסל המטופש הזה ששוכב באיזה ויטרינה, לא יודע איפה היא שמה אותו בכלל. זה רק דוגמאות, אני מדבר דברים מוחשיים, זה לא הגזמות. אבל אתם חושבים שהנאום הזה יעזור? אני בספק גדול מאוד שזה יעזור. גדול, גדול מאוד. כי מה, השטן נושא את שלו? מה? סותם לאנשים את הלב, לא יעזור כלום. בדרך כלל רק האנשים הפשוטים שהם מלאים בייסורים, השם נותן להם את הזכות לתרום להחזרה בתשובה. נדיר מאוד, נדיר. אני אומר לכם, 21 שנה. על יד אחת אני סופר לכם כמה אנשים עשירים נתנו לי אי פעם כסף לדיסקים. על יד אחת אני סופר. ב-21 שנה.
רוב הכספים באו מהאנשים הפשוטים, העניים, אלה שמרוויחים 4,000 שקלים, 5,000 שקלים בחודש. אחת היום שלחה שאלה, אני מקבל את פוד סטמפס מהממשלה, חיה מתלושי מזון, כמעט אומלסית. האם אני צריכה לתת מעשר מהתלושי מזון, היא שואלת? זה הכנסה לכל דבר, אין מה לעשות, זה הכנסה. תנים לך כסף, אתה קונה בזה אוכל. היא צריכה לתת מעשר. אנשים האלה נותנים מעשר. אנשים שמרוויחים 100 מיליון דולר בשנה, לא כולם נותנים מעשר. לפחות אם אלה היו נותנים מעשר, המצב היה טוב בעולם. נחזור לעניין. אז הנביא שלנו הזה שילם בחייו. הוא נתן את הבת שלו למלך חזקיהו, נולד המנשה הזה. הוא הלך אליו ביודעין שהוא רשע גדול. סבא שלך בא, סבא שלך הוא הרב הראשי לישראל. אתה הנכד של הסבא שלך, נהיית רשע גדול. פתחת דיסקוטק בתל אביב, אתה מוכר סמים לילדים, שמת פסלים בכל מקום, בתי בושת. סבא שלך הרב הראשי ואתה החלאה הראשית. אבל קצת כבוד לסבא שלך יש או לא? סבא שלך עכשיו יבוא, ידפוק לך בדלת. שלום נכדי היקר. אפשר לשתות אצלך כוס תה ולדבר איתך? מה תגיד, לא תסתלק, תלך מפה. אתה דתי, לא מתאים לי. בדרך כלל לא מסתבר שהנכד יבזה את הסבא עד כדי כך, לא? ועל אחת כמה וכמה יעלה על הדעת שהוא ירצח אותו בדם קר ויחתוך אותו בסכין לחתיכות? יעלה על הדעת כזה דבר? זה מה שקרה, רבותיי. זה מה שקרה. הוא חיפש את הנביא בה, נתן לו שיחת מוסר. היום זה סכנה לדבר מוסר. סכנה. יש כאלה סתם מלכלכים עליך ומקללים אותך באינטרנט, ויש כאלה ממש מאיימים על חייך. מאיימים על חייך. הם טיפול לי ביד, אני ארצח אותך. ככה הם כותבים. זה פשוט מאוד, אנשים מטורפים. אז מה קרה? הוא בא ונתן לו שיחת מוסר, והוא יהיה עליו, שתוק, תפסיק להגיד לי כך וכך, ונתן לו שיחת מוסר. בעקבות זה הוא נאלץ לברוח, חיפשו אותו ביערות, מצאו אותו מתחבא בתוך עץ. איך אפשר להתחבא בתוך עץ? הוא קדר את העץ. קדר אותו, את כל מה שהיה בתוך העץ, עשה לו פתח כזה, עם כזה מין מכסה, כמו בסרטים מצוירים. פותחים, נכנסים הסנאים בתוך העץ, סוגרים, ככה הוא התחבא בתוך עץ. איכשהו מישהו ילשין עליו. תמיד יש את הליברלים, השמאלנים, שרצים להלשין. בית המשפט, הרב הזה הגדיל קצת הישיבה בשני מטר. יש תמיד את הטיפוסים האלה. מה קרה? תאפסו אותו, חתכו אותו עם העץ ביחד לפרוסות. נביא מגדולי הנביאים בהיסטוריה. טוב, איפשהו בגן עדן, גם עוד מיליון שנה אנחנו לא נגיע. העולם הזה כערף עין, אין מה להתרגש יותר מדי. אבל אפשר ללמוד מוסר השכל מהסיפור. בסוף הרשע הזה מנשה חזר בתשובה. תארו לכם עכשיו את הסבל שהיה לו בראש, שבלעת זקנתו הוא פתאום נהיה שומר מצוות. כל התוכחות שנתנו לו בחייו לא עזר. מתי הוא חזר בתשובה שתפס אותו מלך אשור והגלו אותו לבבל? ועכשיו התחילו לענות אותו, שמו אותו בתוך כדור בדולח, נגיד כמו ברזל כזה, וחיממו אותו על דוד. דוד, מחממים את הברזל והרגליים שלך נשרפות, אין לך איפה להתחבא. כל הברזל מתחמם, אתה מתחיל להישרף. התחיל לצעוק לאלילים שלו, לכל הפסלים שהאמין בהם, צעק למפקד הצבא, צעק לנתניהו, צעק לשמעון פרס, צעק למיסיונרים הנוצרים, צעק לכל הכתות והדתות. שום דבר, אין קול ואין עונה. בסוף צעק לאלוקי ישראל, אם אתה באמת שם ומשגיח, תציל אותי מהצרה הזאת, אני עושה תשובה מלאה. אז מה, כל רשע שעכשיו עומדים להרוג אותו, המחבלים, עומדים לקרות לו את הראש, והוא צועק, ריבונו של עולם, אם אתה תציל אותי מדעש, אני מבטיח לך שאני אחזור בתשובה. אז מה, הקדוש ברוך הוא עכשיו ישנה את כל העולם בשביל הרשע הזה? רק בגלל ששמים לו עכשיו סכין על הצוואר ועומדים לשחוט אותו? אז למה אצל הרשע הזה מנשה כן עזר? זכות אבות,
לא לצייר את האבא שלו. האבא שלו, שהוא היה אחד מצדיקי עולם, איך האבא יש לו נחת רוח בגן עדן שיש לו כזה בן? הזכות אבות עזר לו, שהקדוש ברוך הוא נתן לו צ'אנס אחרון, ובאמת נעשה נס, והכדור הדוד הזה התחיל לפרוח באוויר, עדים, נהיה מין כזה הדף כזה, הוא התחיל אף נחת לו באיזשהו מקום, וככה הוא ניצל, הוא קיים את ההבטחה שלו. הבעיה שאדם הוא רשע גדול מחתיע רבים, לא פשוט לחזור בתשובה. אתה צריך עכשיו למגר את כל הנזק שעשית בעולם. פתחת דיסקוטק, לשרוף אותו. פתחת בית בושת, אתה צריך לסגור את המקום. אבל לא תמיד בידך. יש כאלה, היו שחקני קולנוע, היו עושים שחקני כדורגל, משחקים ששיחקו בשבת. יום אחד חזרו בתשובה, עד היום מראים את המשחקים האלה. מראים אותם, עושים עבירות הכי חמורות שבתורה. שחקני קולנוע, אנשים, כל מיני בסרטים מלוכלכים, רקדניות בטן למיניהם. עד היום מסתכלים עליהם ערומות בכל מיני מקומות בעולם, אבל הם בינתיים יהיו רבניות חלקן. הבושה נשארת לנצח. מה אתה חושב לחזור בתשובה זה הוקוס פוקוס והכל הלך? הילדים שלך ראו את זה? אפשר למחוק להם את זה מהראש? לא סתם אומרים שוב שעה אחת קודם. אתמול, לא מחר, אתמול היית צריך כבר לחזור. על כל רגע ורגע שאדם מתעכב הוא עתיד ליתן את הדין, מה זה צחוק? בקיצור זה היה הסוף, הוא ניצל ובאמת עשה תשובה, ורק אחרי כמה מאות שנים בספר דברי הימים כתבו עליו שהוא עשה תשובה. למה? כי כל עוד הוא היה חי, אז איך אפשר להגיד שהוא עשה תשובה שהפסלים שלו עדיין בכל הארץ? איך? מה? קוראים לך עכשיו בעל תשובה ויש עכשיו את הדיסקוטק שפתחת, הבית בושת שפתחת, הסרטים שלך איך קוראים לזה? טמבלוויזיה הישראלית, כל הדברים האלה, ועכשיו אתה ממשיך כביכול להחטיא את הציבור בזמן שאתה יושב בישיבה ולומד תורה. הרבה פעמים זה גם לא זכויות שלך. זהו, מישהו קנה את הזכויות. זה לא בידך. אומרים לך מה יעשו בסרטים שלך. זהו, אתה חתמת, פעם אחרת את זה, אתה מקבל עכשיו תמלוגים. אתה לא רוצה, תזרוק את התמלוגים לפח. אבל אתה לא תגיד לנו מה לעשות. נורא המצב הזה. נורא והיום. טוב, נסכם רק את העניין הזה. בסופו של דבר, הנביא אמר, קודם כל המלך חזקיהו, הוא לימד תורה בכל הארץ. כל ילד בארץ נהיה רב בגיל 6. איך יצא לו כזה בן? מה? אני לא מבין, מה? דרך כלל, הילדים רואים שיש להם אבא גדול הדור, עמל בתורה, אוהב תורה, בעל חסד, יש לו מידות טובות. גדולי תורה יש להם מידות טובות. אתה לא יכול להיות גדול תורה אם יש לך מידות מושחתות. אתה יכול להיות בלוף כאילו שאתה גדול תורה. אבל יש כאלה שיודעים תורה, הם מכירים את הבלוף שלך. העמך קוראים לך גדול הדור. אבל במציאות אתה סתם כלום, מה אתה? אתה יכול לפעמים לתת דרשות יפות, אבל זה לא אומר שאתה גדול הדור, כן? בכל אופן, ילדים שגדלו עם כאלה הורים, איך יתאמן שהם יצאו? מילא ילד לפעמים לא קיבל תשומת לב מאבא, אבא היה עסוק עם הציבור כל הזמן. יש לי חבר כזה שאבא שלו היה גדול הדור, יושב לידי בבית הכנסת. הוא אמר לי, אני עד היום כועס על אבא שלי, ואבא שלו זה בעל המוסר, אחד הגדולים שהיו במאה השנה האחרונות. כתב ספרים הכי חשובים של מוסר. אמר לי, לא היה לי אבא. ביום הוא היה כל הזמן בישיבה, אחר כך הוא היה נוסע, אחר כך הוא היה בשבתות בישיבה. לא היה לי אבא, גם כשהיה בבית, כל הזמן באו אנשים. ככה הוא אומר. אז אני כל הזמן מנסה לרכך לו את הלב, לבוא ולהגיד לו איזה השפעה יש לספרים של אבא שלך, אני אומר דברים ממנו לאנשים, חוזרים בתשובה, איזה זכות. אני שמתי לב שזה לאט לאט עובד. לאט לאט המרירות שהייתה לו התחילה להשתנות בגאווה, שפתאום עכשיו הוא התחיל להגיד לי, אבא שלי אמר שזה הספר הכי טוב שהוא כתב. דברים שאנשים לא יודעים, צריכים לספר לי סיפורים. קיצור, הוא פתאום נפתח. אבל אתה רואה ש... אבל הוא לא יצא פושע. הבן לא יצא עשירית מאבא שלו מבחינת תורה ומידות וזה, אבל הוא לא יצא נבל שמחתי את כל העם. גם שכבר יוצא לרב ילד מקולקל, בדרך כלל מחביאים אותו באיזה קרן זווית,
מסכן, יהיה חילוני, לפרה הכל, זהו. אף אחד לא יודע מי הוא, מה הוא, יושב לו באיזה פינה, ונגמר הסיפור. אבל להפך לשונא דת מספר אחד ולהילחם בישיבות ובזה, ואבא שלך גדול הדור, זה אני לא חושב שהיה אי פעם כזה דבר. חוץ מהסיפור הזה של חזקיהו ומנשה. ולרצוח את הסבא שלך גדול הדור? מה רואים מכאן? שאבא קשה לו להשפיע על הבן שלו. על אחרים קל לו. אבל הבן לא מספיק מחזיק מאבא שלו סמכות. מה, זה חבר שלי, זה אבא שלי. מה, אנחנו אוכלים, אני רואה אותו עם הפיג'אמה. זה לא עכשיו, אני בא לגדול הדור, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, נשק לו את היד, מפחד לדבר לידו. אבא שלך, איך אומרים, סחבקים. חבק אותך, נשק, גדלת אצלו, אתה לא מרגיש מרות. גם אם אתה מכבד ואתה פוחד מעונש, נגיד, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר כמו שאתה בא לרב זר. הוא יכול לתת לך, שאבא שלך, אתה לא... לכן רואים הרבה שהרבה, לא, בסדר, אבא שלך היה גדול הדור. אז היה, מה? אבל הוא לא יצא ככה. מה הסיכום של כל הסיפור הזה? הסיכום של כל הסיפור הזה, שתראו מה אומר לנו הנביא, חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיהו, מלכי יהודה, שימעו שמיים ואזין ארץ. מה, ממתי נביאים מדברים לקירות? מה, עכשיו הוא נותן נאום לשמיים ולארץ? אתם מכירים בן אדם שפעם נכנס למקום, לא היה קהל, והוא נתן את הדרשה בכל זאת? בא, אין אנשים, הולך. יש איזה אחד, הוא בא פעם לתת דרשה. הוא נכנס לאולם הענק, רואה אחד יושב שורה חמישית. אומר, וואו, איזה מזל שהאחד הזה בא. למה? משלמים לו על הדרשה. יש מרצים חייבים כסף על הדרשות שלהם. עכשיו משלמים לו, אז אם האחד הזה לא היה בא, הוא לא היה יכול לתת את הדרשה, הוא היה מפסיד את הכסף. בזכות זה שהאחד הזה בא, הוא נותן את הדרשה. הוא מקבל את התשלום, אז הוא נרגע, הוא אומר, טוב, פחות את הכסף אני עושה. אז הוא אומר לו, תשמע, אני מאוד מעריך שבאת, בזכותך אני לא מפסיד את הדרשה שלי. הוא אומר לו, תגיד, אכפת לך לקצר, אני עד מרצה הבא אחריך. הוא גם לא היה קהל, הוא גם בעצמו בא להרצות, הזמינו שני מרצים באותו יום. קיצור, שני צריכים לדבר לקיר. דרך אגב, שהייתי בבלגיה, סיפר לי שם הרב, רב צעיר, צדיק, אדם מאוד נחמד, הוא סיפר לי מעשה שהיה, שהיה זה אחד, הוא היה מאוד מקפיד לבוא בשבתות, ללכת שעתיים ברגל, הלוך חזור שעה לכל כיוון, היה הולך לתת דרשה לקבוצה של צעירים. פעם אחד הוא אחרי שבא והיה חום אימים, והוא הגיע לשם, אף אחד לא היה. באותו שבת אף אחד לא היה, זה בערך היה אחרי שבת אחרי צהריים. הוא אמר, אני באתי עד לפה, ריבונו של עולם, אני את שלי עושה. לא באו האנשים, מה אני יכול לעשות? אני נותן את הדרשה. עכשיו הוא נכנס לבית הכנסת הזה, שם איפה שהוא נותן את הדרשה, ונתן שעה דרשה, לקירות. דבר לקירות. איך שהוא גמעט גמר את הדרשה, יצא מאחד החדרים איזה חילוני אחד, אומר לו, כבוד הרב, אני ממש נתת לי להוריד דמעות בדרשה שגר, אבל אני לא מבין, למי דיברת? אומר לו, אני באתי, היום החבר'ה לא באו, נתתי את הדרשה בכל זאת. אומר לו, איזה מזל שדיברת, אני ישן שם, אין לי איפה לישון. אז נתנו לי לישון פה בחדר הסמוך, והדרשה שלך עכשיו נתנה לי הרבה לחשוב על החיים. בקיצור, הוא התחיל לקרב אותו, החזיר אותו בתשובה. עכשיו תראה איזה מציאות, הבן אדם דיבר לקיר והחזיר יהודי בתשובה. תאר לך שהוא היה בא אומר, טוב, אף אחד לא בא, הזעתי, ברוך השם, הכל לטובה, חוזר הביתה. אז זה היה מת חילוני. עכשיו הבן אדם הזה, תראה איך זה מתגלגל, יהיה לו עוד מעט אישה, יהיה לו ילדים, נשים אותם בישיבות, עוד 50 שנה יהיה לו כבר 1,000 נכדים. כולם לומדים, תורה, זה... הכל בגלל הדרשה שדיבר לקיר. הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, אתה יודע מה המעשה הכי חכם שעשית בחיים שלך? מה? נתת שיעור לקירות, אוזניים לכותל, חביבי. בוא תראה כמה צדיקים יצאו מאותו אחד. אתה לא יכול לדעת. זה מעשה שלכאורה נראה מטופש, אבל אדם הכניס בו את הלב שלו. הרבה דוגמאות יש שאדם עשה מעשה שטות, אבל בגלל שזה היה כל כך לשם שמיים, זה התקבל ברצון על ידי הקדוש ברוך הוא, כמו המעשה המפורסם בזמן הארי הקדוש,
שהיה שם גבאי בבית הכנסת. והגבאי הזה לא, לא ידע עכשיו מה לעשות, הוא רצה להקריב לקדוש ברוך הוא קורבן, אבל אין בית מקדש, מה יעשה? אז אמר לי אשתו, תראי, אנחנו זוג עניים, מנקה אני את הבית הכנסת, כל יום שישי תכיני שני חלות, ואנחנו נכניס את זה לארון הקודש ונקריב את זה להשם. והוא ואשתו שני תמינים, היא הופה חלות, והוא מביא, שם את החלות בתוך ארון הקודש. בינתיים, לא, הוא לא היה הגבאי, הוא היה אחד מהמתפללים של בית הכנסת. בינתיים הגבאי של בית הכנסת, הוא בא לסדר את הספר תורה וזה, אז הוא רואה כל שבת, יום שישי אחרי התפילה, הוא פותח את ארון קודש לכוון את התורה, לראה, הוא רואה שם שני חלות עומדות על מגש. טוב, הוא לוקח את החלות, אומר, כנראה מישהו רוצה לתת לי מתן בסתר חלות לשבת. כי מה שמים את זה בתוך הארון הקודש? אני היחיד שפותח אותו, יש לי את המפתחות. בינתיים העני הזה כל פעם בא, אין לו כסף לתת צדקה, אז אשתו עושה חלות מקמח. הוא בא, פותח בשבת שפותחים את ארון הקודש, הוא מסתכל, החלות נעלמו. השם לקח את החלות. זה היה לפני 500 שנה המעשה הזה. היום בימינו שאנשים מפולפלים, קשה להאמין איך אדם היה כל כך נאיבי לחשוב שהקדוש ברוך הוא לוקח את החלות שלו מתוך ארון הקודש, אבל זה המציאות של התמימות. מתוך העניין הזה, אחרי כמה זמן, הגבאי הזה אמר, מה, מי אני שנותנים לי כל כך הרבה חלות? משהו פה לא רואה. אני חייב לעמוד כאן וליום שישי להתחבא, לראות מי שם את החלות. בא לשם, פתח את בית הכנסת והתחבא. פתאום הוא רואה את העני הזה בא, מביא את החלות, מוציא אותם מסקית, שם אותם, מסדר אותם במגש. אומר לו, בואי נהיה, אהבל. טוב, אז העני הזה שם כל יום שישי חלות בתוך הארון, פתאום הגבאי בא אליו, בואי נהיה, אהבל. מה, אתה שם חלות פה כל שבת? מה אתה עושה? אומר, אני מקריב קורבן להשם. אתה לא רואה שהשם לוקח? אומר לו, איזה השם לוקח? זה אני לוקח. חשבתי שמישהו שם לי חלות לשבת. אז העני הזה מאוד לקח ללב. מאוד מאוד לקח ללב. בא הביתה, הוא ואשתו בחו כל השבת. הארי הקדוש היה חי בצפת, הרי היה לו רוח הקודש. מיד שלח אליו שליח להגיד לו שהוא עשה אבון גדול מאוד. שאף על פי שהמעשה היה כביכול שטותי וכו', הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, היה לו נחת רוח ענקית מהמעשה הזה, שהתמימים האלה עשו את זה מכל הלב, ויפתה את החלות, והכינו את הקמח, והוא בא להקריב את זה וכזה יראת שמיים, וכל כך שמחו שהשם לוקח את זה, אפילו שזה היה דמיון. דמיון יוצר מציאות לפעמים, מבחינתם זה היה מציאות. וככה נגמר המעשה. אומר לך הנביא, שמעו טוב, למה אומר לך שימעו שמיים ואזין יארץ? כי אלה דברים שלעולם לא התבטלו בעולם. שמיים וארץ תמיד נשארו עדים, מתחילת הבריאה עד סופם. אנשים באים והולכים, שמיים וארץ נשארים. כי השם דיבר, השם דיבר, מה השם דיבר? בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. גידלתי אתכם עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, זה כתוב בפרשה שלנו. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, אומר הקדוש ברוך הוא, הפכתי אתכם לבנים שלי וירקתם לי בפרצוף. נורא והיום. אם יש לך איזה בוס, שבאמת עזר לך הרבה בחיים, ובסוף תקעת לו סכין בגב, אתה לא גאה במעשה. מישהו הציע לך יותר כסף, זרקת אותו ברגע, הלכת למקום אחר בגלל תאוות בצע. אבל יום אחד שהבוס שלך פוגש אותך ואומר לך, תתבייש, עשית לי כזה דבר, אתה לא יודע איפה לקבור את עצמך מהבושה. זה לא שאתה גאה במעשה שלך, נכון? אז אתה מרגיש רע מאוד שהבוס שלך, שהוא בשר ודם, אמר לך כזה מוסר, אתה כל השבוע לא יושן מרוב בושה. יו, איך נפגשתי בו ברחוב, איך פגשתי אותו, למה זה קרה לי, איזה בושות. חשבת שלא תתקל בו כל החיים. ואם השם אומר לך את זה, איפה נתחבא? אנא אפנה, אנא אבוא. אומר הקדוש ברוך הוא, ידע שור קונהו, שור יודע לזהות מי קנה אותו בשוק. וחמור אבוס בעליו, החמור יודע איזה קש שמו לי, ששלי ואיזה שלו. זה החמור הזה שלו, שמו לו ריבוע, זה שמו לו חציר. החמור יודע איזה
קש הבעל הבית שלו שם, כלומר הוא יודע לזהות מי הבעל הבית שלו. שור וחמור, כלב, חתול, כולם יודעים מי הבעל הבית. כולם יודעים. ונזכרתי עכשיו, הרב משה פיינשטיין זצ"ל, היה גדול הדור באמריקה, ענב ענק. פעם אחת הוא הלך לסדר גט לאיזו אישה. והאישה הזאת הייתה נוחלת, בעלה סירב לתת לה גט. אז היא הלכה, הביאה איש מזויף, עם תעודת זהות מזויפת. כביכול שהוא הבעל, עשה תעודת זהות על שם בעלה, מזויפת, כדי לבוא ולהעיד שהוא נותן לה גט וחותם על הגט, כדי שהאישה הזאת תוכל ללכת להתחתן. שומעים איזה אנשים טיפשים? לא מבינה מה זה אשת איש. איך הרב משה פיינשטיין תפס אותם? היא באה עם החתול שלה. והרב משה פיינשטיין הסתכל, ראה שהחתול מתנהג מאוד לא יפה לאיש הזה. לא, הוא ככה מתכווץ, עושה, כל פעם שהוא מתקרב אליו הוא בורח ממנו. הוא חשב, זה לא ייתכן שהבעל הבית הזה, זה האיש הזה, החתול הזה גר בבית שלו. אז הוא שאל אותה, תראי גברת, בעלך גר איתך? אתם גרים באותו בית? אף על פי שאתם באתם להתגרש היום, אבל כבר נפרדתם לתקופה, או שאתם עדיין גרים באותו בית? לא, עדיין גרים באותו בית. אז תגידי לי בבקשה, למה החתול מתאהב את הבן אדם הזה? שימו לב איזה פיקח הוא היה. אומר, החתול לא מתנהג אליו כמו שהוא מתנהג אלייך. לא, התחילו לגמגם, הוא ישר הבין שמשהו פה לא. אמר, טוב, תבואו שבוע הבא, אני צריך לברר יותר, וכמובן שהם לא חזרו. דרך החתול ניצלו שלא יביאו ממזרים לעולם. מישהו ניצל פה, מישהו היה מתחתן איתה והיה מביא ממזרים לעולם. אז אני אומר, אפילו חתול יודע מי בא עליו. דרך החתול הרב גילה מי ה... אז אני אומר, אומר לך הנביא, הבהמות יודעות מי הבעל הבית שלהם, והיהודי שכח מי הבעל הבית שלו. מי זה השם? מי תוכיח שיש השם? מה זה תוכיח? אתה זה ההוכחה הכי טובה, תסתכל על הגוף שלך, מה זה תוכיח? איך מתקיים כל הגוף שלך? איך כל הבריאה מתקיימת? אמרתי לכם, רק מלהביט בציפור שמחפשת את הגוזלים שלה בקן ביערות אפריקה, שזה ג'ונגלים של שעה נסיעה. לפעמים זה 20 דקות טיסה במטוס, הכל הרים מלאים בעצים, הכל אתה רואה רק ירוק, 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 סבך כזה, אתה לא רואה כלום. באחד מהמיליונים של העצים, באחד מהענפים, באחד המקומות יש קן קטן עם שני גוזלים או ביצים, ובאה הציפור לא יודע מאיפה, והיא יודעת להגיע בדיוק בלי GPS, בלי Waze, מיליארד וחצי, שני מיליארד דולר. הציפור בין כל העצים יורדת, נוחתת בדיוק בקן. תן לאדם עכשיו למצוא את הקן הזה, תן לו 1,000 שנה. אין סיכוי בכלל שהוא ימצא את הקן הזה. תהיה שם 100 פעמים. כל פעם שתצטרך למצוא את זה מחדש, 1,000 שנה. עד שאולי בטעות תמצא איפה הקן, איפה תמצא אותו? חשבתם פעם על זה? תגידו לי אתם. אני מאיפה קיבלתי את הדוגמה הזאת? מדוד המלך. יש פסוק על זה בתהילים, שפתאום הבנתי מהו. איך הציפור מוצאת את הקן? גם ציפור מצא בית, ודרור קן לה, אשר שתה אפרוחיה. אומרים את זה בתפילה. אפילו הציפור מוצאת את הבית שלה. איך? זה לא כמו היום, רחוב כך וכך, תראה לי ימינה, שמאלה. בסוואטנה, זה כמו למצוא עכשיו מחט באוקיינוס. אפשר למצוא מחט שזרקו באיזה מקום באוקיינוס? מה הסיכוי? אתם ראיתם פעם ג'ונגל? ראיתם פעם כמה הערים? רק תיסע פה בניו יורק להרים. תעברו פה בערים, תראו על הערים כמה עצים יש. איך אפשר למצוא קן שם? איך הציפור תמצא עכשיו בין כל העצים? זה הכל נראה אותו דבר. זה לא יאומן. לא יאומן, תחשבו. זה מספיק כדי להבין, לעולם יש בורא. זה לא ייתכן דבר כזה נוצר מעצמו. טוב, אומר לך הנביא בשם השם כמובן, שימו לב, ישראל לא ידע מי, לא התבונן. עם ישראל שכח אותי. לא מתבונן. מה ההבדל בין לראות לבין להתבונן? לראות זה ראייה כללית.
להתבונן זה לשים לב לפרטים, להתבונן זה בא מהמילה בינה. מה זה בינה? מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? חוכמה זה מה שנקרא אינטליגנציה, אינטליג'נס. יש לך ידע כללי, אתה מבין את העולם, פני ימינה, פני שמאלה, 2 קילומטר, אתה עושה פרסה, אתה מבין את הפרטים, זה כל אחד מבין. לכל אחד יש סוג של חוכמה. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר על ידי חקירה שכלית. זה לא אמרו לך, 2 כפול X שווה 6. כמה זה X? 3. איך אני יודע? לא אמרו לי. עשיתי חקירה. אז זה חקירה שכלית. איך פתאום אתה יודע פרט שלא אמרו לך? אמרו לך, הרוצח נכנס לדירה וההרוג נמצא בשעה 11 בלילה. והחוקרים מצאו עקבות בוץ על השטיח. קצה חוט של חקירה. מה אתה מיד מבין? שהיה גשם באותו יום. ולא אמרו בחדשות. יש אנשים שיש להם מוח חריף. הרבה מפרטים שוליים, מזה הם מוצאים את הרוצח. תדעו לכם, בלשים זה חוכמה גדולה, זה לא פשוט. יש בלשים אדירים. הם תופסים אנשים שהיה כן, אף אחד בעולם לא היה חולם איך הם תופסים אותם. זה לא רק בלשים, זה מס הכנסה, חוקרים של מס הכנסה. אני מכיר אחד שתפסו אותו על ידי שבדקו כמה שקי קמח הוא מזמין. שומעים? כל פעם באו אליו, הוא היה לו חוש להריח את החוקרים בקופה, מדפיס להם קבלה. שאני מנסים לתפוס אותו, לא מצליחים. מה איך הבן אדם הזה מתחמק מלשלם מס, הוא טוען שהוא לא מרוויח. בסוף פעם אחת מצאו איזה נייר, כמה שקי מלח הוא, מלט הוא, לא מלך, שקי קמח הוא הזמין, עשו חשבון מכל שק כמה מגשי פיצה עושים, כמה פרוסות, כמה כסף, איך זה, זה לא מתקרב 10% למה שהוא מצהיר. וככה הוא פלל. זאת אומרת, יש לבלשים דברים, אם אתה קצת... שאתה לא מבין מאיפה הם מוצאים את זה. וזה נקרא בינה. היכולת להתבונן, לרואים את הדברים בפרטים הקטנים. עכשיו, אם בחקירה זה מועיל בחיים של האדם על אחת כמה וכמה, אדם ששם לב לכל פרט קטן. למשל, אחד בא לרב שח, אמר לו, כבוד הרב, אני שבור ורצוץ. מה קרה? אני עזבתי את ישיבה פלונית, פתחתי לי ישיבה לילדים, באו לי ילדים, הישיבה רצה יפה, הראש ישיבה הקודם מלכלך עליי בכל העיר, אומר לכל האנשים שמרדתי בו, בגעתי בו, מה זה, ביזנס? זה מה, יגדיל תורה ויאדיר, כמה שיותר ישיבות, יותר טוב, לא? כן, ירבו. אז למה הוא מתנכל לי וזה? הולך הרב שח, אומר לו, חכה רגע, הלך לכספת, הביא לו חבילה של 10,000 דולר. שם לו על השולחן, אומר לו, הנה, תהיה בריא. הוא לקח את הכסף, תודה כבוד הרב, תודה, ויצא. אומר לו, אסחייק, העוזר שלו, כבוד הרב, מה הוא דיבר, מה עשית? מה הקשר? בא לפקוט על זה שמתנכלים לו, מנחלכים עליו. אומר לו, היית צריך להבין בתוך מה שהוא דיבר, מה הוא באמת מתכוון. למה הוא בא לפקוט? אתה חושב אכפת לו עכשיו, אמרו עליו כך וכך? למה? זה פוגע לו בכסף. השירים לא רוצים לתת, אומרים, מרדת בראש ישיבה, הלכת, פתחת, נתתי לו תרומה גדולה, הוא נרגע. בין השורות הוא הבין מה באמת מפריע לו. ככה זה גם פסיכולוג טוב. פסיכולוג טוב יודע מסיפור שנשמע בכלל לא שייך לדעת את הבעיה הנפשית שלך ב5 דקות. זה גם סייעתא דשמיא. ככה היה חכם בן ציון אבא שאול. רואה את הבן אדם בדקה קורא את כולו, מאלף עטף. הכל, אף פעם לא היה טועה. ידע מי צדיק, מי רשע, מי מזויף, מי הכל, הכל במקום. זה מתנה משמיים. דרך כלל זה גם הרבה שנים של ניסיון. טוב, אז מה קרה? אומר לך, תשמעו טוב. אומר, עמי לא התבונן, שכחו אותי, לא שמים לב כמה ניסים אני עושה להם כל רגע, כמה. אוי, גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, תראו איזה כללות. כבוד הרב, דבר חיובי. למה אתה מדבר קשוח? דבר חיובי. למדנו מהטובים ביותר, הנה גדול הנביאים, מגדולי הנביאים. מה הוא מדבר? מה אומר הנביא? זרע מרעים, במילים אחרות, מלוכלכים שכמותכם, תתביישו. ואחר הוא דיבר. בנים משחיתים,
פושעים, אחר דיבר איתם, פושעים. עזבו את השם, עזבתם את השם, ניעצו את קדוש ישראל. נזורו אחור, הכוונה הלכו אחורה. מה זה נזור? מלשון נזיר. מה זה נזיר? נזירות. מה זה נזירות? התבודדות, שאדם בדל מן העדה. לא רוצה איתכם כלום. אדם בורח מאיפה שהוא היה. רוצה להיות, להתבודד באיזה אי. זאת אומרת, בורח. ככה הם עשו להשם. שומעים? אומר הנביא, שמעו טוב, לא אקרא לכם את הכל, אני רק רוצה את הנקודה לחדד. אנחנו מתקרבים לחודש אלול בצעדי ענק. ארציכם שממה, עריכם שרופות, אש אדמתכם לנגדכם, זרים אוכלים אותה. שממה כמהפכה, נוצרה בציון כסוכה בחרם, כמלונה במקשה, כמו מלונה של כלב, כמו איזו סוכה עלובה, זה מה שנשאר בארץ. לולי השם צבאות הותיר לנו שריד, אם השם לא ריחם בסוף, לא היה נשאר מאיתנו כלום, שום דבר. כי במעט כסדום היינו לעמורה דמינו, היה הסוף שלנו כמו סדום ועמורה. כולם נשרפו מאש שירדה מן השמיים. כל הגייז, כל הגנבים, כל הנואפים, זה מה שהיה שם, סן פרנסיסקו. נשרפה מן השמיים. שימו דבר השם, קציני סדום. מה זה קציני סדום? מה זה קצין? המושלים בעם, לא? המפקדים. מה זה קצין? מפקד. למה לקצין פתאום קוראים מפקד או מנהל או מנהיג? מאיפה בא קצין? זה בא מלשון קצה. מי שמפקד הוא בקצה. או שהוא הראשון בשיירה, כולם אחריו, כמו בצבא אחריי, כמו יהודה המכבי, מי להשם אליי? הוא לא מתחבא בין החיילים, כמו נסראללה מוג לב הזה. לא מספיק מתחבא כל החיים שלו במערות, מקיף את עצמו ב-20, שאם יארגו מישהו, יארגו אותם, לא אותו. איזה תואם לו את האוכל, אף על פי כן ימח שימו, הוא נכנס לפרנויה, שמעתי, הוא השתגע. הוא כל הזמן חי בפחדים, פוחד לאכול, לא נרדם, כל רגע, כל ציוץ הוא קופץ. הוא לא יוצא מן המנהרות. הוא פוחד ממי? לא מהמוסד הישראלי, עליהם הוא מצפצף. כבר 20 שנה עושה מהם צחוק. על מי הוא באמת, ממי הוא באמת חושש? השם ראה שהוא עושה צחוק מהישראלי. מלחמה האחרונה הוא התחבא בבונקר, לא הגיעו אליו בכלל. שלח לו את דאש. למה הוא פוחד מדעש? הוא מוגן בתוך בונקר, מה? אתה בתוך האדמה, 4 קומות בפנים, מה? דעש, הם עובדים בשיטה פיקחית מאוד. הם תופסים את החיילים שנלחמים בהם ומעבירים אותם תוך כדי המלחמה לצד שלהם. כמו שעושים למצרים, לסורים. תוך כדי המלחמה עם שטיפת מוח מוסלמית פנאטית מטופשת, הם משכנעים אותם תוך כדי על ידי אימיילים, על ידי פייסבוק, על ידי כל מיני דברים, לעבור לצד שלהם ואז לא ישחטו אותם. כי הרי במילא אנחנו נשחט אתכם בסוף. אתם רוצים שנקרות לכם את הראש או שאתם רוצים להילחם בצד שלנו עבור האמת, תעברו אלינו, ניתן לכם חנינה. ויש להם גם הרבה כסף. איך יש להם כסף? הם שודדים הכל. שודדים בנקים, מה יש להם חוקים? אין להם בגץ. שם רשעים ירכב. יושבים ראשי סדום בתוך העיר ירושלים. כל מה שהממשלה, שכבר יש איזה נורמלי בממשלה שכבר מדבר לעניין, ישר באים השמאלנים הארורים האלה, השונאי ישראל, שונאי השם, כל דבר שנוטף ממנו ריח של ארץ ישראל או של תורה, מיד באים ומבטלים. מיד. לא אכפת לה. העיקר לא חס וחלילה לתמוך בדת. איי, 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 איזה כאב לב הם עושים, זה לא יאומן. טוב, בקיצור, מה קצין? מה זה קצין? זה אחד שהולך בקצה, שכולם אחריו, או בסוף, להגן מאחורה, או מקדימה, אבל הוא הראשון שספוג את האש. גיבור. אלה הדש האלה הם 2 מטר מגבול ישראל מכל הכיוונים כבר, בדרום, בצפון. רואים אותם כבר דרך הגדר. עכשיו תגידו, טוב, מה אתה רוצה? מעבר לגדר, הם לא יכולים להיכנס, הארץ מוגנת. יש גדר, יש
רדארים, יש מקמים, יש חיל אוויר, יש טנקים, יש גולנים עומדים בגבולות, משמר הגבול. מה אתה מבלבל את המוח, מדומיין שכמוך? הם בתוך הארץ, כבר יש להם 50,000 מחבלים יושבים בתוך בגליל, מה? מה, חסר כאלה שנסו לסוריה להילחם בשבילם הארץ? שמתו שם בדאש בסוריה? ערבים שגדלו באוניברסיטאות בארץ, בטכניון, הלכו להיות מחבלים, לקרות ראשים בסוריה. חסר עם השטיפת מוח המטופשת שלהם? כל ילד שהוא קצת פלגמט, ישר מעבירים אותם. הוא חושב שהוא רמבו, ניתן לך מכונת יריעה, תרצח את הכופרים. הם חולמים על זה. ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. תגיד לערבי, תחיה 70 שנה בלי לתמוך ברצח או לרצוח בעצמך. זה ניסיון קשה מאוד בשבילו. חייבים, אלימות, ביניהם, עזוב יהודים. ביניהם כל הזמן הורגים אחד את השני. ראיתם פעם רגע של מנוחה באחד ממדינות ערב? ערב הסעודית, מלחמות בינם לבין החותים. עיראק, כל יום פיצוצים, מאות הרוגים. ירדן, פלסטיני נגד הירדנים. מצרים, האחים המוסלמים נגד אלה. קדאפי בזמנו עם כל האלה שנגדו, ראיתם מה קרה. טוניסיה, אותו דבר, מוסלמים נגד החילונים. לבנון, חיזבאללה נגד לבנון ונגד הנוצרים, פלנגות וכל אלה. כל מדינה ערבית הורגים אחד את השני, אין. זה השם כל זה עושה כדי שהיהודים יהיה להם קצת רווחה. בניי, אני הופך עולמות, מסכסך ביניהם, תחזרו בתשובה. אבל לא חוזרים. אז לאט לאט הם סוגרים עלינו. עוד עיר איבדנו, עוד. מצטמקים, הצבא נחלש. הם מתחזקים. עכשיו אנשים בוכים על ההסכם הזה עם איראן, שאולי עוד כמה שנים יהיה לאיראן פצצת אטום. נו, ואם יהיה לאיראן פצצת אטום, מה אתה חושב שזה פשוט לזרוק על ישראל פצצת אטום? זה בכלל לא אפשרי. א', הם יצטרכו להרוג 3-4 מיליון ערבים יחד עם הפצצה הזאת. אי אפשר להרוג רק יהודים בלי להרוג איזה 3-4 מיליון ערבים יחד, גרים בינינו. זה א'. ב', הם יצטרכו לפוצץ את המסגדים שלהם, שהם כל כך זוגדים להם. הם יחשבו פעמיים. ג', ישראל יש לה פצצות אטום לא בתוך ישראל, בים, בצוללות, במקומות סודיים, בכל מיני, באזרביג'אן אולי, בכל מיני מקומות בעולם, מוחבאים, שמכוונים לכל מיני ערים בעולם. זאת אומרת, אף על פי שישראל מדינה קטנטונת בגודל של פחות מניו ג'רזי, הישראלים ידעו שאם ינחיתו עלינו חס וחלילה פצצת אטום, הרי לא נוכל להגיב, נגמר המדינה, הלכה המדינה. אז הם עשו מספיק מקומות בעולם כדי להגיב, כדי למחוק את כל העולם. אז האיראנים הם מטומטמים, הם לא יודעים את זה. ישראל כבר שלחה להם את המסר הזה 700 פעם. רק תעיזו לראות עלינו, אנחנו נשלח לכם כמה פצצות אטום, איראני אחד לא יישאר, 70 מיליון ימותו בדקה. אז הפצצת אטום בכלל לא מדאיגה אותי. שיהיה להם 70, זה לא מפריע. מה כן האסון בהסכם המטופש שעשו עכשיו? שמשחררים להם עכשיו מאות מיליארדי דולרים שהיו מוקפאים פה בחשבונות באמריקה. זה האסון הגדול. הם היו חנוקים, גמורים, על סף פשיטת רגל. אין כבר חלקי חילוף, אין חלקים למחשבים, אין כלום יש לי הרי קהילה של פרסים פה. אני דורש להם מדי פעם. יש להם קרובי משפחה שגרים שם, יש להם חנויות, הם לא יכולים להשיג חלקי חילוף. בן אדם צריך איזה סנסור לאוטו שלו, אין, אמברגו יש עליהם סנקציות, לא יכולים להשיג כלום, אתה לא יכול לקנות שם כמעט שום דבר. בקושי מצרכי בסיס יש. העם ממורמר, כבר עמדו לעשות הפיכה, לגמור את כל האסלאם שם, להחזיר את איראן לימים של השח. לגמור, היו רוצחים שם את כל המוסלמים, כמו במצרים שעושים עכשיו לאחים המוסלמים. עוד שנה הם לא היו מחזיקים מעמד. העם היה הורג אותם, את כל האייתולות האלה. ככה זה העולם, תמיד, זה אורך כל ההיסטוריה. בפלגמט הזה, העבד כי אם לא חוסיין אובמה, שחרר להם ברגע את הכל והציל אותם, ועכשיו יש להם מיליארדים כל שבוע נכנס לטרור. יחזקו את החיזבאללה, יחזקו הכל. אבל מה? אין לנו אנחנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. ומה עושה אבינו של השמיים? סידר שדאעש שונאים את איראן.
עכשיו ישחטו אותם בתוך איראן, חכו תראו מה יהיה עכשיו. קדוש ברוך הוא יש לו הרבה דרכים, אתם עושים טריקים, אובמה הולך נגדי, האירופאים הולכים נגדי, אני אכניס לכם בדלת האחורית. עכשיו אני אספר לכם סיפור. 30 שנה עינו פה את פולארד, 30 שנה מסכן פולארד, סוף סוף הודיעו שמשחררים אותו. אבל זה מה שנקרא איליה וקוץ בה. איזה קוץ? ישר הודיעו שחמש שנים מרגע השחרור הוא לא יכול לעלות לארץ. אני אשאל אתכם שאלה. למה האמריקאים מסרבים לתת לו לצאת מהכלא ולטוס לארץ למחרת? מה אתה צריך אותו פה? הרי הוא בגד במדינה שלך, נכון? אתם שונאים אותו. הוא מרגל, כמו שבארץ שונאים את ואנונו, נכון? חוץ מכמה שמאלנים שאוהבים אותו, אבל השאר שונאים אותו. כולם שונאים אותו, השלטון מחרים אותו, לא נותנים לו לצאת מהארץ, אסור לו לדבר עם כתבים, יורדים לחייו יום ולילה, עד כדי כך שהוא התנצר. מביע המחאה, התנצר והתחתן עם נוצריה, גויה. וענון הוא מרוקאי, מי היה מאמין? היום שלח לי איזה אחד וקנין, שם רשעים מרכב, מזמין אותך לאימות, ראינו את האימות שלך עם הכומר הנוצרי, הוא ועוד איזה אשכנזי אחד, המרוקאי והאשכנזי חברו יחד, בא העורב אצל הזרזיר, רוצים להזמין אותי לאימות כדי להוכיח על יושקה. נוצרים. ארוכיה, שהלכתי לו, איך וקנין ידרדר לכזה שפל שנהיה נוצרי? אלה שגדלו במקומות של אירופה וזה, נו. אחד שסבא שלו כנראה היה איזה רב במרוקו, מתהפך בקברו המסכן הזה שנולד לו נכד כזה, שמטיף לנצרות. שומעים? לא יאומנתי סופר מה שהולך בארץ שלנו. כאילו שחסר לנו אויבים מבחוץ. בקיצור, למה האמריקאים מסרבים שפולארד יעלה מיד לארץ? מי יודע? אין לכם תשובה? אני אגיד לכם למה. האמריקאים זה עם מאוד גאוותן. אוהבים לשלוט, אוהבים להגיד לכל העולם מה מותר, מה אסור, השריף של העולם. יש להם את שיטת המקל והגזר. אתה איתי, אתה מקבל גזר. אתה לא, אתה רק קצת מזייף, מיד מקל. זה השיטה. אבל האמריקאים לא יכולים לסבול שישפילו אותם. לא יכולים לסבול. מרוב שהגאווה שלהם בשמיים, ממילא אם פולארד ישתחרר ומיד מהכלא יסע לארץ, לא יחכה דקה, וינחת בארץ, מה אתם חושבים יקרה? יבואו מאות אלפים לקבל את פניו בשדה התעופה. אני לא מגזים. אם אני הייתי חי בארץ, יום לפני כבר הייתי בא לתפוס מקום. בתור הכרת הטוב. שלא היה לו שום מחויבות לעזור לנו, הוא נתן לנו את כל הסודות על איראן שהאמריקאים היו מחויבים לתת לנו, ובגדו בנו ולא נתנו לנו אותם. והוא נתן לנו את זה וסיכן את חייו. ואחרי זה שהוא ברח לשגרירות של ישראל, יכלו להכניס אותו ולהציל אותו. סגרו בפניו את הדלת. ואחר כך היה להם רגשות אשמה. הישראלים הבינו שעשו טעות חמורה, נתנו אותו ביד של העמלקים האכזריים האלה, ועינו אותו בצינוק 30 שנה. ומה בסוף קרה? המדינה הרגישה אשמה, אז קודם כל היא מימנה לו את כל העורכי דין, שזה גם כן מסתם מאות אלפי דולרים עלה. ועשו לו קרן, 30 שנה שהוא במאסר, זה הגיע ל$2 מיליון, שזה בדיחה. אחד כזה צריך לקבל פי 10 יותר, אבל נו, לפחות יש לו עם מה להתחיל את החיים בגילו. 30 שנה, ומהגיל 60 כבר. למה עכשיו נזכרתי בו? פתאום עכשיו נזכרתי שהייתי בטורונטו לפני 3-4 שנים. שמעו טוב, זה לא יאומן כי סופר מה שאני מספר לכם דברים מול המצלמה. הייתה לי הרצאה בבניין אש התורה בטורן היל בטורונטו. והייתי שם 20 פעם עד היום, בקנדה, מונטריאול, טורונטו. יש שם קהילות. באחד הביקורים שלי, כמה פעמים דיברתי בבניין הזה, זה בניין יפה, יש שם ב-500 מקומות, כל ההרצאות היו מבורכות, תמיד היה מלא עד אפס מקום, ושיעורים של 3-4 שעות, כל השיעורים האלה הם באינטרנט. באחד ההרצאות שדיברתי שם, אני חושב שזה היה לקראת ראש השנה, הכנה ליום הדין, 3 שעות דיברתי. בסוף ההרצאה קפצו עליי 50 איש. עכשיו אתם יודעים מה זה 50 איש, כל אחד מדבר איתך, ימין, שמאל, אתה צריך לבחור למי לענות.
מי מדבר לעניין, מי מדבר שטויות, מי פתאום רוצה לשאול אותי עכשיו על רשי. עכשיו בוער לו מה רשי התכוון. יש גם כאלה, חסרי טקט. אבל יש אנשים שמדברים לעניין, כבוד הרב זה הבן שלי, התחזק אותו, הוא מתקרב כבר, עומד לשמור שבת. זה מקרה חירום. כבוד הרב כך וכך, כבוד הרב זה ככה, אני רוצה לבוא לישיבה, תעזור לי. זה דברים שחייבים לי עכשיו להתעכב עליהם. פתאום באה לי איזו אישה אחת, רבי, רבי! על הכל כזה, אני מסתכל עליה, קנדית. Yes? Pray for Jonathan! תתפלל על ג'ונתן. חשבתי לעצמי עכשיו, מי זה ג'ונתן? כנראה זה הבן שלה, אבל אני לא זכור לי השם הזה. אני גם ככה לא חזק בשמות. פרצופים אני זוכר אותו, שמות. כל יום עוברים לי מאות שמות בראש, זה, זה, ככה, רפואת זה, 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 נהיה סלט בראש. אז אני חושב לעצמי, מה, היא שלחה לי אימייל על משהו על ג'ונתן, זה מישהו שאני אמור לדעת מי זה, לא נעים עכשיו לשאול אותה מי זה ג'ונתן. אולי אתמול שלחה לי אימייל. אז אני מחכה לראות אולי מהשיחה שהיא מדברת, אני אבין על מי היא מדובר, אבל אני רואה שהיא בכלל לא בכיוון. Pray for him, pray for him. He listens to you all day, היא אומרת לי. אני אומר לה, who is ג'ונתן? מי זה ג'ונתן? אומרת לי, ג'ונתן פולארד. אמרתי לה, listens to me, הוא מקשיב לי? היא אומרת לי, כן, אתה החזרת אותו בתשובה? היא אומרת לי. אמרתי לה, איך אני הגעתי אליו בכלל? היא אומרת, הוא בעל של אחותי. אנחנו שלחנו לו את כל ההקלטות. אמרתי, זאת סתם מדומיינת, מה? שומעים, עכשיו אני בטיפשותי הייתי צריך לרשום את הפרטים שלה, אבל היה לי לחץ של אנשים סביבי, נתתי לה את הכרטיס שלי, אמרתי לה, תתקשרי אליי שאני אגיע לניו יורק. לא התקשרה. אבל אני חשבתי לעצמי, זה יכול להיות או לא? מי? הכל יכול להיות בעולם הזה של האלקטרוניקה וזה. פתאום אחרי שבוע, הרב מרדכי אליהו זצ"ל נסע לבקר אותו בכלא. ויראו תמונה בעיתון, פתאום אני רואה, באמת עם זקן, כמו שהיא אמרה, גידל זקן, שם כיפה. כמו שהיא אמרה, באמת בתמונה, הוא היה ממש נראה כבר חרדי, זקן ארוך וזה. עכשיו נראה. אני מאוד סקרן לראות באמת אם זה נכון הסיפור הזה. מי יודע, חשבונות שמיים. לפעמים אנשים צדיקים גמורים יושבים במאסר. יוסף הצדיק 12 שנה ישב על לא עוול בכפו במאסר. פעם היה כשאני הייתי ילד, שמעו סיפור. הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. כשאני הייתי ילד, יום אחד אני בא הביתה, היה איזו תקופה שגרנו אצל דודה שלי, ההורים שלי קנו דירה חדשה, כלומר ישנה אבל אחרת, והיה איזו תקופה של 3 חודשים בין המחירה של הדירה הישנה לחדשה. אז גרנו אצל דודה שלי. אז עכשיו, כשאני הייתי שם, יום אחד אני מסתכל, אני רואה כל הדודים שלי, כולם בוכים, פרצוף 9 באב. אמרתי, מה קרה? לא רצו להגיד לי מה. עד לה התחלתי לברר, התברר שאיזה חיילת נחטפה ונרצחה, חיילת בשם רחל הלר, שהייתה הבייביסיטר שלי. כשאני הייתי ילד, היא הייתה שומרת עליי, הייתי תינוק, ההורים שלי הולכים, היא הייתה שומרת עליי. עכשיו שאני כבר גדלתי, היא נהייתה חיילת. יום אחד חטפו אותה, לא יודע אם אנסו אותה או לא, אני לא זוכר את הפרטים, והאשימו אחד בשם עמוס ברנס. שהוא הרוצח, הכניסו אותו מעל 20 שנה לכלא. בסוף התברר שזה לא היה הרוצח. שחררו אותו, נתנו לו כמה מיליונים פיצויים, והוא מת מהמחלה אחרי 2-3. זה היה החיים שלו, מסכן. ישב מעל 20 שנה בכלא, והסכימו לשחרר אותו כמה פעמים לפני. נעשה לך חנינה מהנשיא. המתקת הדין, ידעו שלא ייצאו ממנו. נכנסו לבור שאין ממנו מוצא. כבר הבינו שזה לא הוא. אמר, אני לא אשתחרר גילתי. לא אשתחרר השם. אני רק אשתחרר חף מפשע. אני לא רוצה להשתחרר בחנינה. חנינה אתה עדיין רוצח. עד שבסוף נאלצו להודות. עשו משפט חוזר, ואז התברר שבאמת, תראו, אנחנו לא יודעים לעולם. אולי בסוף הוא כן עשה את זה, זה רק השם יודע. לפעמים אדם הוא שחקן טוב, אבל איך שזה נראה, זה באמת לא היה הוא. הרי לא מזמן שהתחילו להשתמש ב-DNA פה, במערכות המשפט, שחררו מעל 30 רוצחים שכבר מעל 20 שנה בבית סוהר, בגלל שבזמנם
ששפטו אותם למאסר עולם בכלא הכי אכזרי בטקסס, כל מיני מקומות, לא היה DNA. לקחו את הממצאים לפני 30 שנה, בדקו את זה ב-DNA, זה לא הוא. שחררו אותם. 30 שנה בן אדם סובל, יושב בבית כלא ויודע שלא עשה כלום, הוא לא רצח, הפילו עליו תיק. יש לך עוול יותר גדול מזה שזועק לשמיים? המזל שלנו שאנחנו בתור יהודים שומרי מצוות יודעים שלכל דבר יש מתכנן. גם זה הקדוש ברוך הוא תכנן, הוא רצה אותך בבית האסורים, ואל תדאג, אתה תקבל על זה שכר, ומי יודע על איזה עבירות אתה משלם מהחיים הקודמים שלך. אנחנו לפחות יודעים שאין מקרה בעולם, מסכנים הגויים האלה, הם חושבים שזה מקרה. תאר לך יושב השחור הזה מניו אורלינס, קיבל עכשיו מאסר עולם בלי חנינה, עד יום מותו לא יצא ממאסר, כי מאשימים אותו שרצח איזה בעל ואישה. זה לא הוא. עכשיו הוא יושב יום יום בכלא ואומר, מה אני עושה פה? אני לא עשיתי את זה, זה לא הייתי אני. והוא כל הזמן חושב, איזה bad luck. אבל יהודי אין כזה דבר bad luck. אם אני פה, השם רוצה אותי פה. הקלה הענקית זאת. אם אני, השם בחר אותי להיפצע מכל האנשים באוטובוס, הכדור הזה היה מיועד אליי. מה אמר יונה הנביא? יונה באונייה, באים אליו הגויים, המלאכים הגויים, קום קרא, מה לך נרדם? ככה הסליחות מתחילות, בן אדם, מה לך עוד שבועיים? עוד שבועיים, איפה זה בא הפסוק הזה? בן אדם, מה לך נרדם? באו הגויים, אמרו ליונה הנביא, לא ידעו מי הוא, רואים אותו יושן, חורף. בוא הנה, היי, בן אדם, מה לך נרדם? האונייה עכשיו מטלטלת בלב ים, שערה, וזה יושן. אומרים לו, קום קרא לאלוהיך. כל אחד מתפלל לאלוהה שלו. זה הוציא את הבודה, התחיל לנשק אותו. זה הוציא את הזה, זה משתחווה, זה ככה. כל אחד זה מביא את העץ שלו. זה... כל אחד והשטויות שלו. אומר לו, מי אתה? מה אתה? מי האלוהה שלך? תקרא אליו. אתה לא רואה שאנחנו עומדים למות? שעת חירום. אמר להם, זה בשלי הרעה הזאת. מה אתם סתם? אני השם, זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה בשבילי. סעוני והטילוני אל הים. קחו אותי, תרימו אותי, בכוח. תעיפו אותי לים. עכשיו הם לא היו רעים, הגויים האלה. אמרו לו, מה, איך נעשה כזה דבר? מה? אמר להם, אני אומר לכם, אני מקבל אחריות, זה בגללי כל זה. זרקו אותי לים, תראו איך הכל יפסיק. זרקו אותו לניסיון. זרקו אותו רגע לים, נשתק הים. זה פסוקים בתנ״ך, לא סיפורי עלי בבא. זה קטעים מתוך התנ״ך. ראו שנשקת הים, שלחו לו חבל. לא רוצים שימות, מה? הרימו אותו חזרה לאונייה, עוד פעם שערה. שומעים, בשלי הייתה הרע, בשלי, הכל אני. דרכם של הרשעים תמיד להפיל את האחריות על אחרים. אבל יש כאלה יצאו גברים, אני השם, אני מקבל אחריות, אני מתפטר. בדרך כלל אלה, הקדוש ברוך הוא מצ'פר אותם בטווח קצת יותר רחוק, ונותן להם גם על זה שהם סבלו וכו', ולקחו אחריות. נסיים בשורה האחרונה להיום. קציני סדום, האזינו תורת אלוקנו, עם אמורה, איזה ביזיונות. תאר לך עכשיו יעמוד הרב הראשי לישראל בכיכר אתרים, פעם זה היה כיכר מלכי ישראל, הפכו את זה לכיכר רבין. החליפו את כל המלכים הצדיקים ברבין. אומר להם עכשיו הרב הראשי, רבותיי, עם של זבלים, עם של, לא רוצה להגיד מה, מה זה עם של סדום ועמורה? אתם יודעים, איך בבית המשפט אומרים? אתה נאשם על מעשה סדום. זאת אומרת, אפילו בית משפט חילוני שרוצה להגיד שהאדם הזה מתועב, אונס, פדופי, לא יודע מה, קוראים לזה מעשה סדום. בחוק הישראלי החילוני, מעשה סדום, יש אישום כזה של מעשה סדום. אומר להם הנביא, לא היה פוליטיקלי קורקט. כבוד הרב, אנחנו מדברים רק חיובי. חיובי, חיובי. נראה מה יצא מהחיובי שלך, כמה יחזרו בתשובה. על כל אלף אחד אולי בקושי, אולי, גם זה לא. מי שבא לחפש יחזור בתשובה גם על ידי הקיר. אבל מי שלא רוצה לחזור בתשובה, נראה אותך מחזיר אותו בתשובה עם חיובי. נראה אותך.
בודדים, אני אומר לכם, 21 שנה ניסיון. אדם רק מרגיש את הספירה ומתחיל להתעורר. אהבה ולהירה את השם, לאהבה ולהירה את השם. דוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרי. שלמה המלך כתב, אשרי אדם מפחד תמיד. הרמב״ם כתב, מצווה לפחד מהשם הנורא. כל גדולי ההיסטוריה, מצווה לפחד לראות מה הקדוש ברוך הוא. רק הפלגמטים של היום, כל אחד ממציא תורה חדשה. אסור לדבר ככה. אין נמצא הקדוש ברוך הוא עונש. הקדוש ברוך הוא רק טוב. אין, מה עם השואה? לא, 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 אל תדבר על השואה, אסור לדבר, אנחנו לא מבינים. זה שיטה, ככה מלמדים תורה, ומה עם מה שכתוב בספר? אבל הנביא ישעיה לא היה פוליטיקאי, לא היה בלופר, עמד וצעק להם בפנים, אנשי סדום, אנשי אמורה, בושה וחרפה, תתביישו לכם, כפויי טובה. למה לרוב זבחיכם, יאמר השם, מה אני צריך ממכם קורבנות? נותנים תרומות. עזוב אותי מהתרומות שלכם. סבתי עולות אלים וחלב מריעים, ודם פרים וכבשים ועתודים. לא חפצתי. נמאס לי מהקורבנות שלכם. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מאיתכם רמוס, רמוס חצריי. שאתה מביא את הקורבן אצלי לבית המקדש, מבחינתי אתה בא דורך עליי. רמוס חצריי, חצריי זה בית המקדש. לא תוסיפו אבי מנחת שווא, אל תעשו לי הצגות, לא מחפש בלופרים. כבוד הרב, אני שולח צ'ק. תשמור שבת, יותר חשוב. אחרי זה תשלח צ'ק. כבוד הרב, אני אבוא בלי נדר בשבת לבית הכנסת עם המכונית, עם אשתי והילדים, ואני יכול להביא את הצ'ק בשבת או שאני אשלח את זה בדואר? לא, לא, אתה יכול להביא את זה בשבת, רק בשינוי תביא את זה. תכניס את זה באוזן. כן. העיקר תביא את הצ'ק. מה, אני אחכה עוד שבוע עכשיו? כבוד הרב, אין בעיה שאנחנו באים באוטו, נכון? טוב, טוב, נו, אתם תינוקות שנשבו, אתם גדלתם בקיבוץ. השם מבין אתכם, אין מה לדאוג. תבואו, העיקר תבואו. אני היה לי פה מקרה כזה בבית הכנסת פה. שנתיים דיברתי פה, בימי רביעי, בלי להגיד שמות. לא רחוק מפה. מהרגל אפשר ללכת. יום אחד נתתי דרשה חזקה על מחללי שבת. כמה אסור לבוא בבית הכנסת במכונית בשבת, איזה אבון, מפסידים פי מיליון ממה שמרוויחים. מרוויחים תפילה דרבנן, עושים מיליארד יסורי דאורייתא, מהתורה. פתאום אני רואה שם רב שם, רב, אם אפשר לקרוא לו רב, עושה לי ככה עם הידיים, לא, לא, שקט. בסוף, בית כנסת ענק. פתאום אני רואה הביא את הנשיא של הבורד, של הוועד, גם איזה מיליונר אחד, עושה לי ככה. אני אמרתי, אני יודע מה הם רוצים. רוצים שאני אשתוק, שיגיד להם לבוא עם המכוניות בשבת, כי זה טוב לביזנס. המשכתי לדבר עוד יותר חזק. הם לא יכלו להתאפק. התפרצו לדבריי באמצע הדרשה. מכילה, מכילה, באנגלית. We have an emergency, we need you, רבי. אנחנו צריכים אותך בחוץ, מקרה חירום, לדקה רק. מכילה, לא לזוז, דקה. מוצאים אותי למסדרון, איך אתה עושה כזה נזק? למה אתה אומר להם לא לבוא באוטו בשבת? אני אומר להם, מה זה אני אומר? מה, התורה אומרת, לא תבערו יש בכל מושבותיכם, זה עונש סקילה, מוות. אין לו חלק לעם הבא, קורטים את הנשמה שלו נצח נצחים, מה זה אני אומר? לא, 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 אנחנו גם לא אומרים להם לבוא באוטו, אבל אנחנו מעלים ממים. אומר לי. עם זקן יפה כזה, נפוח. זקן, אתה מריח את השמפו מהזקן שלו. אומר לי, לא, לא, אנחנו מעלימים עין, אתה יודע כמה זה חשוב לאחד את הקהילה שלנו? שומעים? תלך, תלך, תתקן מה שאמרת. תגיד שהם לא הבינו וזה. הם חשבו, אני עליתי על הבמה, אמרתי להם, רבותיי, אתם יודעים למה קראו לי בחוץ? ביקשו ממני שאני אשנה את דבריי ואני אגיד לכם לבוא במכונית בשבת ולא להגיד לכם בקיצור לא לבוא. אני אומר לכם יותר ממה שאמרתי קודם, לא לשמוע להם. הם לא יעזרו לכם ביום הדין אלה. זהרו, אסור לבוא לבית הכנסת בשבת. כמובן זרקו אותי משם. ואחרי זה, אחרי שזרקו אותי משם,
אנשים התחילו להגיד להם, איך עשיתם כזה דבר? מה, הוא עשה פה מהפכה בכל הקהילה? כולם פה חזרו בתשובה? מה? מה, אנחנו רוצים לשמוע אותו? לא רוצים לשמוע את ההוא. ככה, אתם יודעים איך זה אנשים. התחילו ללבות אש. אז כדי להצדיק את הצעד שלהם, אותו אחד עם הזקן ואשתו והבת שלו, ואימא של אשתו, רביעיית המוסקטרים, התחילו להמציא עליי סיפורים, כל יום סיפור חדש. עלילות, סיפורים, שקרים, לשון הרע. מה נעשה? הקדוש ברוך הוא, מה הוא עיוור? מה השם חירש? יום אחד נסעו לארץ, באה מסעית, נכנסה בהם בפול ספיד, כמעט כולם מתו. אחד ניצל מתוך הרביעייה, ונשאר אומלל לכל החיים. זאת מתה, זה מת. זה היה הסוף של המקרה הזה. שומעים, חושבים שהקדוש ברוך הוא זה סתם צחוק. לא מבינים אנשים מה אתה משחק באש, מה בשביל $1,000-$2,000 שיתרמו לך פה המחללי שבת, אתה מצדיק להם לעשות את האבון הכי גדול בתורה? הרי בית של $500 מיליון עולה באש, אסור לחלל עליו שבת, לסרור, לחבות את האש. $500 מיליון כמו הבית הזה שסיפרתי לכם עם המיליונרים בחוף הים פה באמפטונס. $500 מיליון בית. עולה באש, אסור לחבות אותו עם מטף, לחבות את האש. מה? בוא נחבא, נציל את $500 מיליון, חצי מזה ניתן לישיבה תרומה, לעניים. עסקה טובה, לא? שום פנים ואופן. ומי שעכשיו נתפס מחלל שבת ומוציאים אותו להורג, והוא מציע $1 מיליארד כופר נפש, תשאירו אותי במאסר, אל תהרגו אותי, ואני אתן לכם את כל ההון שלי. הנה, קחו הכל. הבנקים, הבניינים, הכל. קחו לישיבות, קחו ליתומים. מה אומרת התורה? לא תיקח כופר נפש, חייבים להוציא אותו להורג. שמעתם כזה דבר? מה יצא לנו מלהרוג אותו? מה הרווחנו המסכן הזה עכשיו נהרוג אותו? תן את $1 מיליארד ומצידנו שתיסע לזימבבואה, מה? גרש אותו מהארץ ונגמר, מה? אין יותר. השם אמר, סקילה, סקילה, לא תעשה לו סקילה, אני אעשה לו בעולם הבא הרבה יותר גרוע. לטובתו הסקילה הזאת. אבל זה היום אין רשות להגיד בארץ. מיד יעשו עליך כתבה בעיתון. הרב הסית לרצח. שמעתם? אתם זוכרים פעם שעשינו שיעור על בנות שהן לא צנועות? Yeah. ישר עשו כתבה באחד האתרים הכופרים. האם הרב הסית לרצח? הם גם כותבים את זה בצורה לגלית שלא תוכל לתבוע אותם. האם הרב הסית? לא כותבים הרב הסית לרצח, אז זו הוצאת דיבה. איפה? כי אין שום מילה על רצח. האם הרב הסית לרצח? עכשיו זה חוקי. שומעים איך הם נובלים? שימו לב איך זה עובד. אומר לך הנביא, הקדוש ברוך הוא אמר, אל תביאו לי קורבנות, אל תוסיפו אבי מנחת שב קטורת, תועבה היא לי. שומעים? תועבה. מה? ריבונו של עולם, הבאתי לך קורבן. לקח לי שבועיים להגיע מטבריה לירושלים עם העגלה והחמור. הלכתי לשוק, קניתי את הכבש הכי שמן. באתי, הבאתי אותו לכהן. נתתי צ'ק לבית המקדש, לבדק הבית. שבועיים עד שחזרתי עם החמור לטבריה. כל זה אתה אומר לי שזה כלום, זה תועבה בעיניך? מה השם אומר? כן. לא מחפש אנשים צבועים. מה אתה חושב שתיתן לי צ'ק, אתה מוחק את הבעיה? תחזור בתשובה. תפסיק להיות גנף, תפסיק להיות נואף, תפסיק להיות רשע, תפסיק לחלל שבת, תפסיק. תפסיק עם הלשון הרע. תתחיל להתפלל כמו בן אדם, תקום בבוקר כמו בן אדם, לא כמו בהמה, קושי זז ב-12 בצהריים. תפסיק להסתכל בפרוצות, תפסיק להתלבש כמו בהמה ברחוב, תוציא את כל העגילים המטופשים האלה שיש לך על הנזם ועל האף ועל החוך וכל זה. תפסיק, תסתפר כמו בן אדם, תתלבש כמו בן אדם, מספיק עם הג'ינסים המטופשים האלה עם החורים, מספיק עם החיים האלה יותר גרוע מי לא יודע ממה. יש לי איזה גוי הודי, הוא שומע את הדרשות שלי, הוא שולח לי, מה באמת יש כאלה ישראלים? לא מאמין, הודי שמודה שאבא שלו משתחווה לפרה ושוטה את השתן שלה לארוחת בוקר עם קורנפלקס. מכניסים את הפרה לסלון שלו בבית ומשתחווים. וההודי הזה בתהליך של גיור. צדיק גמור.
משתגע מכל העובדי האלילים שמסביבו בשכונה, מה הם עושים, איזה דברים עושים שם. הוא אומר לי, רק שהשם כבר יגאל אותי מהמקום התמה הזה פה. וישראלים הולכים לחפש שם רוחניות במקום הכי תמה בעולם. מה ההבדל בין יהודי להודי? הורדת את היהוד, נהיית הודי. השם הלך מהחיים שלך, אל תתפלא שתגמור כמו ההודי שמשתחווה לפרה. שומעים? עד כדי כך, אומר לך הקדוש ברוך הוא, חודשכם ומועדכם שנאה נפשי. חג! פסח! התלבשנו עוד מעט ליל הסדר. רוצים לחגוג את חג השם. מה השם אומר? שנאה נפשי. היו עליי לתורך. הגענו למצב כזה שהשם כל כך מאס בנו עד כדי כך. תשמעו מה קורה פה. מה אתם חושבים? סתם קוראים את זה יום לפני תשעה באב, בשבוע שלפני? את הפרשה, ההפטרה הזאת? ובפורסכם כפיכם העלים עיניי מכם. מה זה אדם פורר? הריבונו של עולם מתחנן אליך, תציל אותי, אני בצרה, מתעלם ממנו. סגור. המיקרופון סגור, לא עובד. דבר לקיר. כבוד הרב, למה הקדוש ברוך הוא לא עונה לי? אתה חי עם קריסטין באותו בית 10 שנים כבר, ואתה רוצה שהשם יענה לך, אתה עובר מטומאה לטומאה כל 2 דקות. עם כל כך הרבה טומאה עליך, אתה רוצה שהשם ישמע בקולך, תהיה בן אדם, תחזור בתשובה, ישמע לך. איך ישמע לך עם כזה פה מתונף? כל היום לשון הרע וכללות ולא יודע מה, וליצנות. אני קורא לכם, רבותה, אני לא אומר את זה מעצמי, שלא תגידו, אני באתי, הגזמתי, ירדתי עליכם כבד. קורא לכם מילה במילה מההפטרה, ישעיה פרק א', זה המקור. שומעים? כי תרבו תפילה, אינני שומע. דברו לקיר. מה? ידיכם דמים מלאו. הידיים שלכם מלאות בדם. או דם שבאמת רוצחים, או כסף. גם כסף נקרא ביהדות דמים, דמי חנוכה. כסף, כשאתה גונב מאדם כסף, אתה בעצם גונב לו שעות חיים. גנבת לו 100 דולר, זה יום עבודה. גנבת לו 1,000, 10 ימי עבודה. נכון? גנבת 1,000,000, 20 שנה חיים לקחת לו. מה? על זה שופטים אותך, 20 שנה רצח. 20 שנה הוא שרף במפעל, וגנבת לו את ה-20 שנה האלה ברגע. מה אתה חושב, זה כסף? כסף זה חיים, מה זה כסף? כסף זה תפילין, כסף זה פסח, כסף זה שבת, כסף זה תלמודי תורה לילדים, כסף זה שלום בית, מה זה כסף? כסף שאדם נחשף אליו. שומעים? אסירו רוע מעלליכם מנגד עיניי, חידלו הרע. תפסיקו כבר עם התומעה והתינופת. לימדו היטב, לימדו היטב, חביבי, שב תתחיל ללמוד. 10 שנים הוא בעל תשובה, הוא שואל אותך שאלות של ילד בן 4. מה עשית ב10 שנים האלה? משתגע שאני קורא את המודעות של אנשים שולחים לי, אני לא מאמין למראה עיניי. אנשים שכבר קוראים לעצמם חרדים, לא יודעים דברים של ילד בגנון. מה אומר? לימדו היטב, דרשו משפט. שפטו יתום. מה זה שפטו יתום? איך אתם יושנים בלילה שמישהו כאן עשק יתומים? איזה דוד אחד גנב להם את הכסף של אבא שלהם הנפטר. חסרים מקרים כאלה. מה, איך אתה יושן בלילה? אין הוכחות. אני שופט, לא ראיתי דברים. אני חייב לזכות את הנאשם. נאשם, אבל איך אתה יושן בלילה? ילדים איבדו את עולמם, אבא שלהם עבד 20-30 שנה, גנבו לו את הכסף. פעם אמר לי איזה פרסי אחד, הוא גר בלוס אנג'לס, יום אחד הוא בא לניו יורק לבקר פה משפחה בחג, הוא בא לשיעור שלי, ילד חמוד כזה, בן 18, אז הוא היה. התחיל לפקוט לי שהחיים שלו על הפנים, הוא מתגעגע לאיראן, באו מברחו מאיראן לפה. אמרתי לו, מי נורמלי רוצה לחזור לאיראן? מה חסר לך? מה הוא מספר? אבא שלו באיראן, והוא ואימא שלו ואחותו, אני חושב היה לו 2 אחיות, הם נמצאים פה בלוס אנג'לס, אצל דודים הם גרים. ואבא שלי צריך לבוא, אומר, אבל גנבו לו את כל הכסף. הוא לא יכול לבוא. כל הכסף שהוא הכין להעביר לאמריקה, גנב לו השליח. השליח נסע לאוסטריה, ומשם צריך לבוא לאיראן, והוא היה צריך להביא את כל הכסף, הוא גנב לאבא שלי את כל הכסף. ועד שאבא שלי לא יחזיר את הכסף, הוא לא יכול לבוא. אני מתגעגע לאבא שלי, אני לבד פה.
אז אמרתי לו, מי זה הגנב הזה? אומר לי, אח של אבא שלי, דוד שלי. אבא שלי נתן לו את כל הכסף שיעביר לנו את זה לאמריקה, שמח עליו, ברח לו עם הכסף, גנב לו את כל הכסף. עכשיו סיפר לי אחד סיפור היום, הבאתי לו זוג תפילין, איזה בחור אחד, יהודי, שהוא ברוך השם בעל תשובה, כל לילה הוא בא לומד פה בחפץ חיים. הבאתי לו תפילין בשעה 8 בערב, היום לפני השיעור הראשון. בחמש דקות שהוא ישב אצלי באוטו, הוא סיפר לי שהוא מאוד מוטרד. אמרתי לו, למה? אומר לי, יש איזה ישראלי מהארץ, תראו מה זה רוע של אנשים. לפני 5 שנים, הוא איכשהו הכיר אותי, והוא רצה לבוא מישראל לעבור לגור באמריקה. הוא שאל אותי אם אני מסכים לקבל את הכסף שלו לחשבון בנק שלי, שהוא יעשה העברה בנקאית. אבל הוא רוצה לחסות את עצמו, לכן הוא יכתוב שהוא בעצם נותן לי הלוואה, כאילו שזה השקעה, שהוא לא בורח מהארץ. שכאילו כביכול זה הלוואה, ואני אעזור לו להוציא את הכסף מהארץ, ושהוא יבוא לפה, אני אתן לו את הכסף. בקיצור, הסכמתי, מה אני יודע, אומר לי. הוא בא לכאן, נתתי לו את כל הכסף. עברו שנה, שנתיים, פתאום אני מקבל ניירות מבית משפט, תביעה $800,000. הכסף שהישראלי הזה העביר לו לחשבון, פלוס ריבית של 9% בשנה וכנסות, $800,000. בא הישראלי הזה פה לבית משפט של חכמי חלם, סדום ועמורה, שם רשעים ירכב. מיד תוך דיון אחד השופט אמר, אלה הראיות, קיבלת את הכסף לעיניי, קיבלת הלוואה, אתה חייב לשלם לו $800,000, עשה עליו עיקול. שילם לו לגנב הזה $800,000. אז אמרתי לו, טוב, אבל אתה אומר שזה היה לפני כמה שנים, מה עכשיו נזכרת בזה? הוא אומר לי, עכשיו הוא עוד פעם, כנראה חסר לו כסף, עוד פעם נתפל אליי. לא הספיק לו פעם אחת. שלח לו עכשיו עוד איזה $30,000 על חובות שהיה לעורכי דין שעוד הוא לא שילם. שמעתם בחיים שלכם כזה סיפור? אמרתי לו, מה אתה אומר? אני עמום. אומר לי, אנשים אומרים לי, כפרת עוונות, תפתח בהשם, מה אתה אומר, רבי? אמרתי לו, אל תדאג, אנשים האלה יש להם מקום מיוחד בגיהנום. מאוד מאוד מיוחד, אל תדאג, יגיע סופם. ואתה, מה שמגיע לך, השם יחזיר לך. אומר, השם יחזיר לי כבר. אני עושה הרבה כסף, ברוך השם, ואני... שומעים? בסוף מכל השיחה הזאת, אומר לי, כבוד הרב, יש לי דירה במיאמי, במגדל פאר של שכים, אם אתה רוצה ללכת לחופשה, רק תגיד לי, הכל עליי. אבל אני לא יכול ללכת למקום כזה. לדרוך שם אי אפשר. אני הולך לשם להרצאות, בא לי להתעלף ממה שאני רואה שם. שם אין חוף ים, כל מיאמי זה חוף ים. אתה הולך, בא לבנק, זה חוף ים. או הולך עכשיו לקנות איזה כוס שתייה, זה חוף ים. ברחוב זה חוף ים, במכוניות זה חוף ים. אין שם חוף ים. מי יכול לדרוך שם בכלל? שומעים? מסכנים, יש שם יהודים צדיקים, חזרו בתשובה, הם חיים שם. עוברים הרבה ניסיונות, גם אין שם בחורות כשרות כמעט. אין הרבה בעלות תשובה שם. ממילא האלה הבעלי תשובה, הם לא מוצאים שידוכים. ולעבור לניו יורק, החיים הם פי 3 יותר יקרים. אז גם אין להם ביטחון לעבור לכאן. בקיצור, מכל הכיוונים, אומר לך הנביא, לכו נא וניווכחה, מלשון להוכיח. יאמר השם, אם יהיו חטאיכם כשנים, יש לכם חטאים של שנים, ערימה, ער ענק, כשלג ילבינו. תעשה תשובה אם ילבינו כמו שלג, כל השחור יהפך ללבן. שומעים? ואם תמענו, אם תסרבו ומריתם, חרב תאכלו. תלכו נגדי, אני אשלח לכם את אחמד, את ערפאת, אבו מאזן, שמאזן, נסראללה, יימח שמם, כל אלה, אני אשלח לכם אותם אקספרס. ואם גם זה לא יספיק, אשלח לכם גם את דאש. לא תוכל ללכת ברחובות העיר. כל ערבי שיעבור שם, וואי, אולי זה תכף יקרות לי את הראש. מי יודע, זה אולי דאש פתאום. מה, אנשים כבר מרגישים את זה, העניבה נסגרת. כי פי השם דיבר, מי אומר את כל זה? לא הרב מזרחי ולא הנביא שהיה. השם אומר את זה. זה המקור.
מי שקורא את מה שהשם אמר, לא יכול להגיד אני אמרתי. וגם הקהל טיפש אם הוא אומר הוא אמר. מה המקור? השם אמר. כי פי השם דיבר. ריחה הייתה לזונה, קריה נאמנה. בית המקדש, ירדנו לזנות. הלך הפאר, הלך כל הקדושה, כל היופי של ירושלים עיר הקודש, בית מקדש נשרף, מיליונים הרוגים, גופות ברחובות. כמו אישה גבירה חשובה שירדה לזנות. חסר מקרים כאלה בחיים, שהייתה גבירה עשירה, מפורסמת, ופתאום רואים אותה באיזה בית בושת זרוקה שם. זה אומר הנביא. שומעים? היו שם מלעתי משפט צדק ילין בה. רק צדק וצדיקות היה בירושלים. ומה יש שם היום? ואתה מרצחים. רוצחים עם מקלדת ביד. אז זה היה עם עט ביד. היום, הכוונה נוצה, היום זה מקלדת. טק, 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 רוצחים אחד את השני בלשון הרע כל יום. שומעים? שרייך סוררים, מה יגידו היום, אם היו באים רגע אחד לכנסת? וחברך גנבים, כולו אוהב שוחד. תן לי ככה, אני אעביר את החוק. ורודף שלמונים, מעטפות. אולמרט, שמולמרט, ההוק, דריק, לא יודע, כל השמות שיש בארץ, זה בצוהר, זה היה כבר פה, זה יצ... לא יודע, אני לא יודע מי השם מי לא, אני לא אומר. אבל תראה מה הולך שם היום. יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבואו עליהם. לא אכפת להם. לכן נאום האדון השם צבאות, אביר ישראל. אוי, ינחם מצרי וינקמה מאויביי. כל אחד יקבל מה שמגיע לו. ואשיב הידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך. אני אתאר אתכם איך ששורפים כסף באש, עד שמתפטרים מכל השחור. ואשיב השופטייך כבראשונה, את הבגץ הארור הזה, שם רשעים ירכב, אני אעיף לפח זבל, וישים שם אנשים צדיקים שיהיו ענבים, פשוטים ושופטי אמת וצדק. וזה רק יקרה שמשיח יבוא. כי רק אז יישארו רק צדיקים בעולם ולא גנבים וכו'. כתוב שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב וכו'. יש פסוק מפורש על זה. רק אלה שהידיים שלהם נקיות מגנבות ומשקר ומשוחד ינצלו. וישיב השופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. יועצייך הכוונה מלך שיועץ לה מה לעשות. רבנים, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה. מאיפה באה המילה קריית שמונה, קריית זה, קריית חיים, קריית ים? קריה זה מקום שמתקבצים כולם לגור ביחד. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. מה זה ציון במשפט תיפדה? אני אשפוט את כולם עד האחרון. השמאלנים יקבלו את שלם, הערבים יקבלו את שלם, כל המחללי שבת, כל הגייז, כל הזוהמה בעולם הזה שלי, אלה שציערו אותי יום ולילה, כל אחד יקבל עד הסתירה האחרונה שמגיע לו. גם אם יקבל 700 שנה גיהנום ומגיע לו עוד סתירה, גם את הסתירה אני לא יוריד לו. עד הסוף. ומה בסוף? משפט. אבל מי ששב ושבע, אלה ששבו בתשובה, אחד מהדברים של התשובה שאתה נותן צדקה, צדקה תפדה אותך, צדקה תציל ממוות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.